אוקיי, נא להתנהג בזה. אני עדיין מסכים עם העובדה הזאת. גלגל שתי דימיה כבר. כן. אני חושב שהיה את הדיון הזה בעקבות זה שבוולהלה אתה יכול לשחק עם שני מגנים, ופחות או כל מישהו שקצת יודע משהו על איך נלחמו עם נשקים בעבר אומר שזה מטומטם וזה לא עובד. אבל לנו יש קסם, אנחנו צריכים להילחם עם הנשקים. זה משחק פנטזיה, זה בסדר. אל תענה לי בחזרה. למה אני מצטער, אני לא יודע למה אני מגלגל כל כך נמוך היום. מקווה שזה ימשיך למהלך המשחק שתגלגל הכל נמוך, לפחות זה יספק אותי. אוקיי, אבריל, אברוס, what the fuck are you doing that day? רגע, סיימתם את כל ההכנות שרציתם לעשות לפני כל הגלגולים האחרים? אני חושב שאני צריך לעשות אימפורט לדמות, כי... אוקיי. כל מי ש... פחות או נראה לי שלושתכם, לא אבל זה אבריל, תוודאו שב-D&D ביון הכל סבבה ותעשו רימפורט. אוקיי. יש לחשים שהשתמשתי, יש כל מיני דברים כאלה, זה אותו יום. זה יום אחרי. של נכנסנו חזרה? זהו, אתם מגיעים בסוף היום. מבחינת אברוס ואבריל זה הבוקר של יום אחרי. לא, אבל אם הטלת על לחשים, זה אותו יום. כן. בסדר, זה הצפה. זהו, אני חושב שזה היה השעות ערב של היום האחרון בעולם המקביל. ואז אתם מגיעים לחזרה לווטרדיפ בבוקר, ומבחינת אברוס ואבריל, עבר יום. ולכם שלושה. אוקיי. מה שאני אעשה זה פשוט יעביר את הס... לא, יש לי לחשים שונים. איך אני עושה אימפורט? בדף שלך יש כפתור של D&D Beyond. הוא אמור לפתוח... תפתח אותו, הוא אמור לפתוח את החלון של האימפורט. עוד פעם, עוד פעם? אלן? מה? לחץ בדף דמות שלך פה בפאונדרי? כן. יש לך למעלה, בחלק העליון. באדום כתוב D&D Beyond. תלחץ על זה. סטארט אימפורט? כן. תוודא איזה קוביות סימנת, כן? אין לי מושג. מה שהיה מסומן, עשיתי לי בזה. נקווה לטוב. נקווה לטוב. קיצר, אבריל מגיע, חזרה לאחוזה, ומה היא אומרת לאברוס? סיימת ללמוד את מה שרצית? לא, אני באמצע. לא, כאילו לפני שאני בא. כן, אנחנו עושים רגע ריוויינד ל-15 בבוקר מאוחר. את גילית שגנבו את הדברים, חוזרת לזה, מוצאת רק את אברוס ואת סקרול, סקרול רץ איפשהו ברקע. ואברוס כזה עם רשימת ספרים כזה, כשרואים אותו כזה עם לוח כזה של קרן, וציור של אדם שנראה כאילו חצי ממנו נמחק, זה דיסינגרייט. וכל מיני משוואות מוזרות ליד. אוקיי, אז אפילו נכנסת בסערה, כל השיער שלה מקורזל, והיא כזה מסתכלת לכל הכיוונים ורואה רק את אברוס. אברוס, איפה כולם? אנחנו חייבים... ואני איבדתי את כולם. איזה כיף, אחלה מקום לאבד קישור לאינטרנט. Just wait for it a bit more. נראה לי שאיבדתי את כל האינטרנט עכשיו. צ'קונה, צ'קונה, משהו כזה. תחזרו רגע אחורה לאבריל חוזרת כי אני התעתקתי. אוקיי. אז אבריל שוב נכנסת בסערה. וחזרה קדימה. אוקיי. מסתכלת סביב, רואה רק את אברוס, ואז היא אומרת, אברוס, איפה כולם? מרגיש כאילו, יש לי דז'ה וו. הם הלכו לתחרות של משהו בממד אחר? תחרות הישרדות בממד אחר.
מילים שלא חשבתי שאני אגיד. זה שאלה טובה, קיבלנו מסתיו מאיזה בחורה, צ'קונה, צ'יקנה, צ'קלולה, לא יודע, לא זוכר את השם. רגע, אני יכול לחפש אם את רוצה, לא משנה. קיצר, הם אמרו שזה, ופשוט מחצו את המטבעות ונעלמו, ופשוט נראה לי כאילו מיותר. לגמרי, במיוחד שאני צריכה את כולם כאן עכשיו, אנחנו חייבים לצאת. הבנתי. אוקיי, בואי, אני אעזור, את רואה את האורס כזה, נסתכל, מחפש את הגובלין, אוקיי, לא משנה. האורס כזה, את רואה אותו כזה, אורז מהר דברים כזה, דוחף מהר לתיק, אוקיי. את מכירה את העיר הזאת, אני לא כל כך, כאילו אני מכיר שלושה אתרים, זה כל מה שראיתי בעיר הזאת, לא, ארבעה, הייתי גם בגן חיות. זה הקורבן, הייתי בארבעה מקומות בעיר הזאת. הייתי גם בגן חיות, משפט נהדר. אז בואי נדבר, מה אנחנו צריכים? למי פונים? אוקיי, דיברתי עם המוכר של החנות, הוא אומר שחוץ מהכתר שלי שנגנב משם, נגנב איזשהו חפץ ממישהי בשם סילברהנד. אוקיי, את יודעת, כשאומרים, בתור ילדה של ווטרדיפ, כשאומרים סילברהנד, מתכוונים, כשמישהו בווטרדיפ אומר סילברהנד, מתכוון לבן אדם אחד. לירל סילברהנד, האדונית הפתוחה של ווטרדיפ, מכהנת כבר, אני לא זוכר, אולי יואל תקן אותי, אבל לפחות כמה שנים, והיא נחשבת, היא נחשבת בתור מישהי שברמה של אל מינסטר, זאת אומרת, הם חברים דרך אגב. היא מאוד חזקה, כמה שוויירה מסוגלת לטפל בעצמה, כנראה שלרל כפה בלי טייקר. ולא מתעסקים איתה, כן, היא נחשבת גם אבטר של מיסטר, לפחות אלו השמועות. כאילו, גם אברוס שומע בו כזה, כן, כאילו, יש מעט מאוד אנשים שאברוס מכיר בעיר הזאת, השם הזה בלי ספק היה אברוס כזה, אוקיי. כן, ואלה שהחפצים היחידים שנגנבו, אז חשבתי שגם היא לא תשמח לגלות את זה, ואולי תרצה לעזור לנו. זה נשמע כיוון זה, את בטוחה שהמוכר לא גנב את זה? לא, אני לא בטוחה. אבל לא נראה לי שהיה רוצה לעצבן את סילברנד. אני לא יודעת כמה הוא רוצה לעצבן אותי. גם נכון. אוקיי, נרשום לעצמנו את זה כאפשרות חקירה אחר כך. יש לי דרכים לדאוג שאנשים יספרו לנו מה שאנחנו צריכים. אוקיי? אנחנו נחזור עליו כבר עכשיו, אם אתה רוצה להפריך את ה... זה יותר מדי, זה יותר מדי עבודה כרגע בשביל זה. אני מאמין שכאילו הוא לא יעשה את זה בלי... הוא לא יעשה את זה סתם. כאילו, יש לו שם כנראה, הוא לא היה רוצה שזה ייפגע, ואין ספק שגניבה של חפץ כזה זה יכול לפגוע בו. אבל שווה שגם נשאל מסביב אולי עליו, אם קרו עוד תאונות כאלה. האמת שאני לא מכירה עוד לקוחות שלו, אבל אפשר לדבר עם סילברהנד. כן, כן. בוא, טוב, אוקיי, אז אני מניח שיש אחוזה לסילברהנד? איפה שאתם מכירים או מיידים בכללי? בעקרון אם אתה רוצה לדבר איתה, אתה כנראה צריך לקבוע פגישה בעירייה. זה לא משהו קל. הבנתי, אוקיי, בוא נלך לבלק סטאף, ואולי היא יכולה להשתמש בפרוטקציות שלה. או, למה היא ילך לפרוטקציות שלך? טוב, כן, אז לבלקסטף? אוקיי. אנחנו... יש לך מטאטה, נכון? כן, אין לך? יש לי. אז אנחנו עפים על מטאטה, לשם. זה כמה מהירים אנחנו רוצים להיות. מגיעים, נכנסים, כאילו... אנחנו באנו לפגוש את בלקסטף. תודה! ופשוט... דופקים לה על הדלת. שנייה, אני רוצה להוריד את המייג' ארמור ואת הקונסנטריישן מהוורוס. קצת מציג לי שזה שם. כן, זה לא אמור להיות קונסנטריישן. ומשום מה, עדיין יש... מתרכז על סלו משום מה. עדיין יש בלר על מידנייט, אוקיי.
למידנייט יש את זה בגלל הקלוקוף. או, רייט, אז למה... למה היה כתוב Removed Condition? לא משנה. נראה שעד לא כולם חזרו. אתם נגשים לבלקסטאף טאוור ו... כשאתם באים לשם, אז... אתם נכנסים פנימה, אין לכם בעיות, ו... הבעיה העיקרית שלכם היא שאם אתם פשוט נכנסים פנימה, כמובן הגראונד, החצרות, מלאים בקבוצות של תלמידים שלומדים או מתאמנים, וכשנכנסים למגדל עצמו, אתם נכנסים לחדר עגול עם מדרגות מצד אחד שעולות לקומה השנייה, ויש בו איזה 8 דלתות, אבל כולם לפי ההבנה של המבנה של, ההבנה שלכם של המבנה של המגדל, פשוט מובילות החוצה. ואתם לא יודעים איזה הנכונה, כי זה די משתנה. הבנתי. טוב, צריך למצוא את אחד הקלרקס ולהגיד לו, תביא אותנו לסילברנד. אוקיי, אחד מהאנשים שבחוץ יכול לעזור לנו? כן, אנחנו מצאים מישהו שנראה עם קצת יותר סמכות וכזה. אנחנו צריכים למצוא את סילברנד עכשיו. את סילברנד? את בלקסטאף, סליחה. אוקיי, אתם יכולים לגשת החוצה, למצוא איזה קבוצה של מה שנראה כמו תלמידים בוגרים יותר, ולשאול אותם, ואחד מהם יגיד לכם ש... בלקסטאף, היא עזבה אתמול בלילה לאיזשהו משהו דחוף. זה מה שראיתי. ההגדרות שלהם למה נחשב דחוף באמת. יש איזה מישהו שיוכל לעזור במקומה? אתה לא יודע מה אתם צריכים. הוא כזה, הוא ככה מסתכל עלייך, מה שנראה כמו בן אדם, עדיין יחסית צעיר, הוא נראה כמו בן 20 גבוה, מקרה הטוב, והוא כזה מסתכל עלייך, ומה אתם צריכים? הוא כזה, ויש כזה כדור להבה קטנה בתוך היד שלו. עמד, אמורס כזה, טוב, שנייה רגע, ואת רואה אותו עושה כזה תנועה כזה, שמשהו שנראה כמו מכתב, ואני שולח סנדינג לבלק סטאף. כן. גנבו לאבריל ולסילברהנד משהו חפצי ערך. יש דרך, יש מישהו לפנות שאת מכירה שאנחנו... כאילו, יש מישהו שיכול לעזור לנו במגדל להגיע לסילברהנד? אין לי רגע. והמכתב כזה נסגר ווושט, כמו מייל כזה. כן, הבחור מסתכל עליך. זה מגניב, מה זה? סנדינג. כן, פחות מתעסק עם הדברים האלה, יותר עושה... והוא... כן, עושים כזה... ופשוט מתח של קטן של פיירוורקס עולה באוויר. חמוד, חמוד, כמעט כמו החרב שלי. אוקיי. שנייה. תעבוד על המתיחות, זה חשוב. אתה צריך קונסטיטושן גבוה. בעברוס כזה. עברוס אומר לקוסם, אתה יותר מדי ערירי. תתאמן קצת. תתאמן, תתאמן. אומר רק, הוא מה, הוא איזה 10 סטרנט, הוא כאילו... חי השרירים בקבוצה. מהקוסמים. הקוסם הכי שרירי בקבוצה, כן. היי, יותר משיר, ואני די גבתור גם ממיידנייט, אז כאילו... ממיידנייט יש לו 8, אבל יש להתחשב שהיא 70 סנטים. כן, ממיידנייט יש יותר סטרייק משיר. היי, עדיין נצחה את אבריל בהורדת ידיים. גם יש לה אחוז שרירים יותר גבוה. כן. אתה שומע חזרה... לוקח קצת זמן עד שזה חוזר, כשאתה מתחיל אולי לחשוש שזה לא הגיע, אולי בממד אחר, אולי משהו קרה לה. לא, עובר ממדים, אבל כן, אולי היא עשתה משהו שמגיע. יש סיכוי של 5% בממד אחר שזה נעלם. עד שאתה שומע את התשובה, עכשיו, לא זמן טוב, עסוקה,
דבר עם אמפר, רק תדע, אדוני פתוחה של ווטרדיפ, רשימת המתנה ארוכה. וזהו, שקט. טוב, בסדר. טוב. מאפר? מה השם היה? ממפר. ממפר, אוקיי, אני מסתכל, מי זה ממפר? אז אתם לא מכירים את היד ימין של בלקסטאף? אני כל הזמן שוכח, סורי. כן, אוקיי. הוא בדרך כלל מסתובב פה, או בתוך המגדל, או עושה שליחויות, ואחת הבחורות לידה אומר, כן, ראיתי אותו חוזר לפני איזה שעה, נכנס לתוך המגדל. ראית לאיפה? את יכולה, להוביל אותנו? הוא בתוך המגדל. משם זה anyone's guess. טוב, בסדר. And useful student! עזור, סטודנטים שנה שנייה, מה מבינים מהחיים? אם כבר תגיד lowly apprentices. טוב, ניכנס למגדל וכל אחד יפתח דלת. אני פותח את דלת 6, מרגיש לי ש6 זה המספר הנכון. מה מסתתר מאחורי דלת מספר 6, ערן? עד איפה מגיע המספרים? עז, יש עז מאחורי דלת מספר 6. תמיד זה... עדיף מ4 אנשי תנין משחקים פוקר. אתה פותח את הדלת השישית, מאיזה כיוון? Right is always right. אז אתה פותח את הדלת השישית מימין, ומתח של חום פוגע לך בפרצוף, ואתה קצת ממצמץ ורואה מעבר, יש... קצת קשה לראות, כי פשוט גם ערפל ועשן מכסה כמעט כל דבר, אתה רואה מה שנראה כמו בריכה, של לבה בנויה, עשויה מאבן, נשפחת לאיזשהו כלי ונוזלת משם איזושהי תעלה והלאה. יש עוד איזה, עוד שתיים כאלה שאתה מסוגל לראות, וכל מיני, ואתה שומע תפיחות ונקישות וכל מיני אנשים עובדים וקרקושי מתכת. מצאת? ממפיר! אתה פה? טוב, אני אלך לתעצמו. לא, לא נראה לי. בוא נחפש, תחפשי דלת, תאמרי את על הדלת הבאה. בוא ננסה שמאל, דלת שלישית. מים! אבטח הדלת שלישית, ומה שנראה כמו מסדרון של עם פצלויות במרחקים קבועים, וזה ממש סימטרי ואחיד, ומדי פעם רואים באנדם הולך מצד אחד לשני עם איזשהו מחברת, וככה מסתכל עליה, מסתכל רגע שמאל לימין וממשיך ללכת, ומפנים את יכולה לשמוע כל מיני שאגות וקריאות, ומדי פעם איזשהו צפצוף. המסדרון עצמו נראה כאילו בנוי מאיזושהי אבן מיוחדת, ומדי פעם יש, מדי, לאורך האבן יש סורגים או חלונות, דברים כאלו. רגע, פנים, ממפר? אז הבן אדם ככה, שרואים אתה עובר ככה, הולך כמה צעדים אחורה, מסתכל עליך? מה? ממפר? ממפר, כאשר ראיתי אותו שלשום? אותו היום? לא ראיתי אותו היום. לא, כן, אני מניחה שהוא לא פה. פורק את הדלת והולכת. וואו, זה ייקח לנו הרבה זמן, תמרוס. There is a better way. בטח שיש better way. תמרוס, אבל יש better way בסטל רמה אחת. נצעק על המגדל. פאקינג תמיד התמרפל. לא, תכין... תעשה magic mouth על חפץ שצועק ממפר, איפה אתה בוא לפה, ותפתח כל דלת, ושהוא יופעל ברגע שפותחים דלת. אתה פותח דלת, הוא צועק. לא עונים לך, אתה סוגר, פותח אחרת. אוקיי. מה, 25 זהב ויש לך... טוב, שנייה רגע, תני לי דקה, ואבורוס כזה... שיטתית עושה כזה ככה, ועושה מסאג' ממפר, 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 ממפר. גלגל... קוראים לך בחדר הראשי, ממפר קוראים לך בחדר הראשי, ממפר קוראים לך... גלגל ארקנה.
thank you. It's nothing I can do. אוקיי, יפה מאוד. אתה מסוגל להבין מאיך שהמקום הזה בנוי, ולפי זה שהוא לוק, שכנראה הדבר היחיד שבאמת נמצא במישור החומרי, זה הקירות של המגדל, זה המבנה הבסיסי של המגדל עצמו. כל השאר זה או טלפורטרים, או דלתות ארבע-ממדיות, או בכלל שערים למד אחר, דמי פליינס, דברים כאלו. הסעיפה שלי כאילו שאם הוא בתוך המגדל עבר במקרה אז אולי הסיכוי שמסג' פשוט יעבוד פה קלוש. כן, אבל אמרתי כאילו השאיפה שלי הייתה, אני יודע שזה בין ממדים ובין זה, פשוט השאיפה שאם הוא במקרה עבר פה בתוך המגדל אז אולי תפסתי. זה היה זה בכל מקרה. אוקיי, טוב, נשים את הדלת הזאת, דלת הזאת, אפשר שיטתית לעשות כל אחד שתי דלתות ולקוות שנמצא מישהו אם לא נעלה למעלה, ואם לא אולי יש עוד מישהו בחור נחמד. איפה הקלריקים? אנחנו זוכרים איפה הקלריקים בתוך המגדל? קומה שנייה? אני לא חושב שזה קבוע באיזושהי צורה. אם אני זוכר, פעם האחרונה היה שולחן קבלה. כן, היה איזה שולחן קבלה איפשהו. וואו, זה מאוד חזק שאלמה נובחת. אני לא חושב שיש איזשהו... או שאני טועה והם שינו את זה, שאין אמת שולחן קבלה. כל מי שנכנס לפה צריך להיות פה. השער בכניסה ומה שאתה משער בגלל ש... אשר את אנשים מתנהגים סביב המגדל, ה-No Fly Zone סביבו, מונעים ממי שלא אמור להיות כאן להיכנס. אוקיי. אוקיי, מה אם נפתח את כל הדלתות, ואז נצעק ממש ממש חזק? יו! אוקיי. יו. עושים את זה. יאללה. Just open every door. איזה דלת עברוס פותח? נתחיל מהראשונה, הראשונה משמאל. הראשונה משמאל. אוקיי, אתה... אני אוהב שהמלכה והקוסם המכובד יורדים משהו לפתוח דלתות ולצרוח. כן, אבל לא קלטו לך איך המגדל עובד. אתה פותח את הדלת הזאת וזה מרגיש לך כאילו פתחת מקפיא. הטמפרטורה כבר סביבך צונחת בכמה מעלות, אבל מעבר אתה רואה רק חושך. אוקיי. ממפיר? משהו? קדמת. פשוט סוגר. דלת שנייה. Till I find a better way to do it. או שאני, כאילו, אני יכול ללכת על הדרך הממש אגרסיבית, אבל אני לא רוצה. מה הדרך הממש אגרסיבית? לצאת החוצה, לעשות מס סג'סטיון ולשכנע 12 סטודנטים ללכת למצוא לי את המחור. בהנחה וכולם יקשלו. אבל אני לא אומרת מאוד עליך הגסם. אתה תמיד יכול להציע להם הדגמה לקסם מהמעגל השישי. זה נכון. אתה פותח את הדלת הזאת, ומיד שאתה מתחיל לפתוח אתה שומע... הסל אנד בסל של אנשים עובדים, דברים זזים, בעיקר קרקושי מתכת, התפרצויות אש לפעמים, וברגע שאתה פותח אותה לגמרי אתה יכול לראות מסדרון ארוך של כל מיני ארונות מצד אחד ואחים מצד שני, ואני חושב שרק it boggles the mind לחשוב לאן האשן שיש פה הולך, מתחשב איפה המקום הזה נמצא. ואנשים פשוט מבשלים, יש פה איזה 20 איש במטבח. אוקיי, הגיוני. אני שולח מסג' לאחד, ראית את ממפיר היום? למי אתה שולח את זה? אני פשוט אצעק. מישהו ראה את ממפיר היום? מאחורי... מאחורי
מה שנראה כמו בערך גדולה, שזה רגע נצקת, מישהו מרים את הראש ואתה רואה ננס קטן עם כובע אשפים גדול מסתכל עליך. אפשר לראות את הפירורי עוגה עדיין דבוקים לו לצד של הפה, והוא באמצע לבלוס משהו, וכזה הוא שואל, רקורי! או! בוא הנה ידידי, אנחנו צריכים לדבר איתך. כזה כן, הייתי בהפסקת צהריים. מה? זה מישהו? כאילו אברוס בא ומחווה לאברי לדבר, זה ממקומה. בינתיים מישהו גדול בחלוק לבן ככה, פשוט על הדרך, כמעט עובר דרככם, ויש לו מה שנראה כמו סכין גדול ביד אחת ואיזשהו כלי אחר ביד אחר, והוא בא ולא בכך צועק עליכם באלימות, אלא מרעים בקולו, כנראה בטח שרגיל לדבר מעל הרבה רעש, אומר, אם אתם לא מבשלים או לא אוכלים, החוצה! אוקיי, מבצר, אתה יכול לבוא רגע? אני יודע שאתם פשוט תופסים אותו וגורים את החוצה. כן, אברוס כזה, רגע, אם יש עוגה קרובה, אברוס יקפוץ ויקח אותה מהר? זהו, אתה רואה שהוא, מבצר, עבד על איזשהו מגש מאפים שהיה שם על השולחן, קצת השולחן. אחד מהר. וכשאתם באים לגרות החוצה, הוא ככה שלח יד ותופס שניים ועוקב אחריכם. אברוס תופס עוד אחד, כזה. שיהיה, זה טוב. ואתם חוזרים חזרה למרכז המגדל, וברגע שזה נסגרת, שקט. אוקיי, מאמפר, הבנו שאתה המקום שני של בלקסטאף, תוכל לעזור לנו במקומה? אני העוזר האישי שלה, כן. אוקיי, נהדר. אנחנו צריכים לקבוע פגישה עם סילברנד. את רואה שהוא די מזדקף ועוצר הכל כשאת אומרת את זה, אומר, והוא בולע שוב, פגישה עם הגבירה סילברנד, למה? אני כנראה אצטרך את עזרתה באיזשהו עניין. השאלה אם היא תצטרך את עזרתך, ככה זה בדרך כלל עובד. זאת שאלה טובה, כן. הגבירה סילברנד היא מאוד עסוקה. בטוח אבל שהיא, כן. יש לה סיבה להתעניין. שנייה, רציתי לבדוק משהו. כן, הוא אומר לך, בגלל שאתם אנשים חשובים שתרמתם הרבה ליציבות פה במי המצולות, אני אולי אוכל להקדים את הכניסה שלכם, אני אחזור אליכם בעוד איזה 3-4 ימים. אתה לא יכול לעשות את זה היום? אני אשלח בקשה היום, אבל לקחת זמן שיגיעו אליה, או בכלל זמן בלוז שלה. אברוס מייקרי, אני אבא... רגע, טוב, אני מניח שאברוס לא מתחזק את הטלפאטיק באון מחוץ למבוך, אבל... לא המון, אבל כאילו, אני לא יודע אם עברה שעה והוא השקיע עוד פעם, אבל... כאילו לא, אנחנו יצאנו מהר, אז הוא לא יחזיק את זה. אז הוא אומר, או, לא, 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 את לא רוצה לעשות את זה. בוא נגיד שככל שהזמן יעבור, יהיה יותר קשה לעזור לה. זה עניין דחוף שקשור גם אליה. והדברים שלה, אני בטוח שהיא לא תשמח שהדברים יתעכבו. הוא מסתכל עליכם וככה, אתה רואה אותו ככה חושב רגע על הצבעות שלו? לא. אתם לא הייתם פה לפני חודש, כשנגנב, כשפתחו את הכספת מתחת למצולות, נכון? אבל אנחנו מכירים משהו שכן. אז אתם יודעים שיש שם דרקון זהוב עתיק ששומר על הזהב? לא. זה כי סילברהנד הרשתה לו להישאר. מד מצידה. אוקיי. סבבה, אין בעיה. אפשר זה, בוא נדבר עם קיירו. קיירו בטח
יש לו, הוא היה שם. הוא סיפר על זה, לפני שלושה שבועות שהוא עוד היה איתנו. זה מעניין. שחר, איפה קיירו עכשיו? אני מניח שהוא עושה את מה שהוא תכנן לעשות. הוא עכשיו בעצם אחראי על בית יתומים. הוא עושה לעצמו שם בתור פטרון של צדקה, שעוזר. אתה יודע, לפעמים קצת פרילנס מהצד, אבל לא משהו יותר מדי הרפתקני. מקבל את, את ההצעה של שיר לעזור לאמן את היתומים בהגנה עצמית של דירק. איזה יתומים? בית יתומים שלך. נו כן, זה בעצם מה שהוא עושה, הוא אחראי שם על בית יתומים, הוא לא בדיוק, הוא לא מאמן אותם להיות הרפתקנים. לא, שאלתי, הוא מקבל את ההצעה של דירק לאמן אותם בהגנה עצמית, דירק הפלדין. שתגניות שהיו, שעשו את ההייס. כן, why the hell not? אוקיי, אז אנחנו עושים קאט ל... בית דו-קומתי, הוא לא נראה כל כך טוב מבחוץ, רק הוא נראה שלם. ואני חושב שאולי אפילו יש בכניסה שלט שכנראה אומר איזשהו משהו על משהו במקום הזה, אבל מעליו יש עוד שלט קצת נראה זמני יותר שכתוב עליו Under New Management. ובתוך החצר יש מה שנראה כמו דראו. שכאילו, נראה כאילו הולך מכות עם קבוצה של ילדים בני שש. אוקיי. מעניין. זהו, זה גם מעניין אותי איך דירק מנהל את זה. איך דירק קיים? בתור לופן ניוטרל פלדין אוף ונג'נס, הוא מסביר להם על החשיבות לחכות לראות את מה שמי שמולם עושה כדי לדעת איך להחזיר בצורה האפקטיבית. והוא אומר להם לרוץ אליו, והוא מדגים להם בעדינות, אבל מדגים להם. ואז מביא להם להתאמן אחד מול השני, ועושה להם הדגמות ו... שפעות מרפקי וכתיב על הבטן ולרוץ עם העגלים. אני מדמיין את עצמי שדירק, בתור אלף הוא לא נורא גבוה בכל מקרה, אבל הוא בערך פי שתיים מהילדים האלו, והוא קצת קורא ככה ואומר, אוקיי, לצפות התנועה, ואז כזה עושה מי כזה אגרוף נורא נורא איטי, והילד לא מגיב עד שזה נוגע לו בראש, ואז אומר, לא, אתה אמור ככה להתכופף, ואז להיכנס לכאן, ואז עושה איזשהו כזה, והילד ככה עושה את זה בזהירות כזה, מתכופף איתך על היד ונותן לו כזה תח לתוך הבטן. כל הכבוד ילד. כן, מה אתם עושים? שלום! קיירו נמצא? אתה יודע שקיירו נמצא, הוא בפנים. אוקיי, תכנסו לחדר שלישי משמאל. חדר קומה שנייה? כן, הממול זה השירותים, אל תתבלבלו בין החדר שלו לשירותים הקרובים. אוקיי, מכיוון שעבר יחסית מעט זמן, אני מניח שקיירו אולי מצא את הבית יתומים הכי, שנראה לו הכי מוזנח בווטרדיף ועובד לשפץ אותו? האמת שהוא דווקא הולך לקנות את הבית יתומים שהוא גדל בו. אוקיי. אז תגיד לנו אם קיירו משפץ או מתכנן או מארגן? משפץ, עושה את זה שזה ייראה אחרת לגמרי, אתה יודע. כלים חדשים, שולחנות, מה שצריך, אתה יודע, סטף חדש, אתה יודע, מסכים את כולם, מסכים את זה. אז כנראה שקיירו פשוט יהיה עכשיו מאחורי שולחן מתחיל להסתכל על ניירות וחשבונות וכאלה ומנסה שזה יהיה הגיוני. אוקיי. אינקו עם אלה שצריך אותם. וואו, קיירו, לא ידעתי שהפכת להיות וויזארד. יואל, תתחיל איתי. אברוס, היי. מה שלומך? בסדר, אתה יודע. במבוך. וואי, היית צריך לראות מה נתקלנו לפני כמה ימים. ספר. לא, אל תגרום לו לקנא, אברוס. נראה שהוא מאוד נהנה פה. פגשנו מבנה
מדבר, ששולח עליך מכונות מתכת שמדברות גם. טורף! מה שקורה שם. בקיצור, אתה אומר שאני עזבתי בזמן. כן, וואו, אתה ממש לא רוצה לראות את התולעת הענקית גם שהייתה. תאר לך צלחת עצומה ממתכת, אבל היא לא מופפת. היא על שלוש, חמש רגליים ענקיות, והיא הולכת. כן. פאקינג ווירד. בכל מקרה, אתה זוכר את קומה 6 שמצאנו כתר? קומה 6, כתר. כן, היה משהו כזה. כתר יהלום כזה. כן, אני זוכר איזה משהו כזה, מה בעניין של זה? טוב, אבריל, אני חושב שאולי עדיף שאת תעדכני אותו בדיוק. אז זה הקטע שלי. ושלחתי אותו לתיקון. שלום לאחות מלכותך. אני חושב בשלב הזה, משום מקום, נוחת חתול מחונף, כזה צהבהב על השולחן, ודי ככה מכניס את הראש שלו לתוך קיירו כדי שייתן לו קצת תשומת לב. אני פשוט מלטף את החתולה כזה על הכיסא. תראי את זה, מלי, יש לנו כאן עסק עם מלכה, או שמה נסיכה? מלכה, מלכה. אבל שלחתי בכתר הזה לתיקון, אתה יודע, כדי שזה יהיה קצת יותר רציני, והמוכר איבד לי את הכתר. טוב, הכתר נגנב, לא צריך להאשים את המוכר כל כך מהר, למרות שהוא היה צריך לשים שמירה קצת יותר טובה, אבל הכתר נגנב. קודם כל, הרשי לי להתנצל בפנייך שבמעוני הצנוע אין כאן איזשהו יין טוב, משהו שאני יכול לך בטח. לא הכנת אותי אברוס לבועה של מלכה, באמת. זה בסדר, אין לנו זמן לשבת גם ככה. אנחנו צריכים ללכת לדבר עם סילבר הנד, ובשביל זה אנחנו צריכים שיקבעו לנו פגישה. אבל בלקסטאף לא נמצאת, זהו, ונתקענו, אז... היה נחמד, אבל הוא גם לא מאוד שימושי, ואז העוזר הזכיר את זה שפגשת את סילבר הנד לפני חודש בפתיחת כספת מתחת לווטרדיפ. סלחו לי רגע אחד, זה השליח. עיתוי גרוע. אוקיי, אז אני חשבתי גם ש... בזמן ששחר הולך. אתם שומעים צעקות מגיעות מכיוון אחת הדלתות האחרות של... פגעתי לך, לא, החטאת אותי, אבל השתמשתי עם מג'יק מיסייל, אבל הרמתי שילד, ושני ילדים ככה נכנסים לתוך החדר, רואים אתכם, וכזה, slowly back pedal out of there. הם בסדר, אלה. הם יגדלו להיות משהו טוב. כן. אולי אני אעשה, יש לי איזה תרגיל חמוד שאולי אני יכול להראות להם. אולי אתה אחר כך. אני יכולה גם, אני מפחדת לשבור אותם, כאלה קטנים, אתה רואה אותם. לא, התכוונתי איזה משהו חמוד כזה של... נקרא לזה אתגר. רגע, שנייה. הולך להטיל על הילדים מייז. לא. הולך להטיל על כל הילדים במסג'סים. לא, מייז זה אתגר? אני שומע כאן, מה אתם עושים? נורחת אתגר, כן. לא, סתם, חבורת ילדים נכנסו וכזה, אופס, הולכים, לא משנה. אנחנו רוצים להשתעשע קצת אולי עם הילדים. שנייה. כמה זמן זה מחזיק? שעה, בסדר. אם אתה מטיל מייז על ילד בן 6, אתה עושה לו טראומה לכל החיים. לא, אני לא אטיל מייז על ילד בן 6, חשבתי להטיל immovable object ולהגיד להם, בוא נראה, בוא תראו מה אני יכול לעשות, וכאילו לסובב ואז לתקוע את זה במקום. ואז כאילו עוד שעה כזה יראו את זה, ואז עוד שעה זה כזה פופ. בוא נראה מי יכול להזיז את זה, ואני לא חושב שאף ילד יכול להזיז 4,000. לא, מישהו בדיוק בזמן של השעה ינסה להזיז וזה יזוז לו. בדיוק, זה יהיה כזה, והוא יהפוך לבור, כן. איפה אתה עושה את זה? בתוך המשרד שלו? לא, אם כבר הייתי אומר ברח לשם של הדמות שלך, סורי. דירק. שאם יש ילד שמציקים לו או שקשה לו, אז עוד שעה, שהוא ינסה עוד שעה להזיז את זה. אבל זה נעשה אחר כך אולי. קיצר, כן, כמו שאמרנו, קיירו, הוא הזכיר את זה שאתה פגשת את סילבר הנד, ו... בנוסף לכתר שגנבו, גנבו גם משהו לסילבר הנד. אוו.
נראה שמי שגנב לא עדיין הוא יסתבך. אני... נראה לי שכולנו מסכימים, לכן אנחנו חושבים שכאילו גם העזרה ממנה יכולה להיות נחמדה, וגם אני חושב שזה משהו שהיא כן תהיה מושקעת בו אישית. ניסיתם למצוא אותה במגדל שלה? זה מגדל יש לה, נכון? אירן? לא, זה... הבית עירייה הוא סוג של... כנראה הדבר שהכי קרוב באירועות עוד אפשר לקרוא לו ארמון. והאופן לורד גר שם. אתה יודע שאיך שווט, גם קיירו וגם אבריל אמורים לדעת, איך שווטרדיפ עובדת, יש מועצה של אדונים נסתרים שבדרך כלל נבחרים מהצולה, מאנשים חשובים, הרפתקנים שנבחרים שתרמו הרבה לעיר, יש גם שם לפעמים, אבל אף אחד לא יודע מי הם בדיוק, וזה כדי להגן עליהם. חוץ מהאופן לורד, כולם יודעים מי האופן לורד, הוא סוג של הוא או היא לא קובעים הכל, הם לא הנשיא, הם הפרונטמן של המועצה. בגלל זה גם צריך מישהו כל כך עוצמתי כדי ש... זהו, אבל בגלל שהאופן לורד כולם יודעים מי הוא, הוא יותר בסכנה. ולכן צריך מישהו שמסוגל לטפל בעצמו, וגם שמים עליו שמירה ולא, והוא לא הולך ככה סתם לכל מה שהוא רוצה. אז לסילברהנד כנראה יש איזושהי אחוזה איפשהו, כנראה יש לה עוד בית פה בווטרדיפ, הוא כנראה גם בכוונה אוף דה רקורד, אבל נהוג שהאופן לורד גר באחוזה של העירייה. אתם רוצים שאני אלך לבית עירייה ונסה לברר בשבילכם איך אפשר לעשות אותו קשר? נבוא איתך, אנחנו נשמח, כן. אוקיי, בסדר גמור. אז אני מניח שבואו נצא לדרך. רק שנייה, יש פה ילד שמציקים לו? יותר? אם ראית במקרה? אם אני רואה, אני בדרך כלל מנסה לטפל בזה. אנחנו כאן מנסים לשנות דברים. כל הכבוד. כן, פלדין אוף אנג'נס בתור בדריך להגנה עצמית. אוקיי. ווורלוק אוף אנג'נס בתור המנהל. כן. תודה רבה. לא זו אוף אנג'נס דרך. יש לנו רייד מספיריט הסטודיוס. הלו. היי, המשחק. This game is usually mostly in Hebrew, though we do slip into English. כן, אתם רוצים ללכת לעירייה. כן. אז אתה רוצה להשתמש ב-Immovable Object? 25 גולד נראה לי, זה לא באמת כזה משמעותי. אבל אני כן אלך, באמת אני אלך לדירק, ואני כזה אביא אותו לצד, ואני אשאל אותו כזה, יש מישהו שכאילו תופסים אותו כיותר חלש ויותר זה? אני מלמד אותם לפתור את זה בין עצמם. הבנתי. אנחנו עושים קרב זירה קטן לקטנים ולגדולים יותר. אני מרפא את מי שנפצע, אל תדאג. אוקיי. אכפת לך אם אני אעשה תרגיל קטן וארים את המורל של הילדים? מה אתה רוצה לעשות? ואם אפשר, לראות אם... לעשות תרגיל קסום קטן. ולראות, ובעצם לגרום לזה שהם מאוד ישבחו את אחד הילדים. לפחות מי שיצליח להזיז את החפץ שאני אזיז עוד שעה. דעתך, אני לא רוצה להתעסק בזה שלך. אני את כוח חפץ באוויר, ועוד שעה הוא בעצם ישתחרר. אז אולי זה יעזור לילד. לא, עדיף שהם ידעו שזה עוד שעה ישתחרר, אבל הם כן יעבור לשחק עם זה. אוקיי, סבבה. אם תעשה את זה בגובה הזה בערך, אני אחבר להם גם חבלים שהם יכולו לטפס ולשחק. שור. אני מחכה גם ככה לבנאים שיבנו פה... מוטות אנכיים. אין בעיה. אתה רואים את אבורוס כזה בא, כזה, הוא כזה, בלי להראות, הוא כזה מושך על הידיים שלו כמה אבקת זהב, בשווי 25 גולד. ואז הוא כזה בא לילדים כזה, בואו תראו משהו משעשע. והוא כזה, אתם רואים את המקל הזה? והוא כזה מביא להם כזה, תראו, אוקיי, זה נורא קל. וכזה, אוקיי! ותראו את זה. והוא כזה בא ועושה כזה תנועה באוויר, תוך כדי שהוא לוחש בלחש את הקסם שלו, וכאילו תוקע, וכזה עוזב את זה, וזה נתקע באוויר, ואז הוא כזה, בוא נראה.
עכשיו, ותראו זה עכשיו זה, וכאילו, פשוט כזה מראה להם כזה וזה, ואז כזה, אתם רואים אותו כזה בא וכזה, אבריל, אם תוכלי לעשות כמה... באיזה גובה שמת את זה? בגובה שדיר כזה, זה כאילו, אני מניח שזה קצת יותר גבוה מזה, כזה שאפשר לטפס ולרדת מזה, כאילו... אבריל יש לו מספיק סטרנף כדי לקפוץ גם ככה, כנראה. כן, זה לא אמור להיות מאוד גבוה, כאילו, אמורס לא שם את זה במשהו מטורף. אז, מה אבריל עושה? אבריל מפשילה שרבולים, פסת את זה בשתי ידיים ומתחילה לעשות כזה עליות מתח. הילדים שם, יש שם איזה 6-8 ילדים ככה מסתכלים בהשתאות על מה שנראה כמו גמדה ששוקלת כנראה יותר עם כל הציוד שעליה, שוקלת יותר מכולם שם ביחד, פשוט זה פשוט במקל לעשות כזה, גם אני רוצה... נירק, אם תרצה להדגים גמדה. אני גם אדגים, כולכם תקבלו שטור, אל תדאגו, הבחור הנחמד פה, אני מניח קוסם, כן? הקוסם הנחמד פה וילדתו החליטו לעשות לנו כאן משחק נחמד לשעה הקרובה. אני אחרי זה אחבר לכם גם חבלים שתוכלו להגיע, אני גם אדגים לכם, והוא גם עולה. ומראה. זהו, יאללה. ואנחנו רואים את שלושתכם יוצאים מהחצר כש... כן? לפני שאני יוצא אני אומר, ילדים תהיו נחמדים, לא להידחף, לא לעשות בלגן בזמן שאני לא כאן, מלי משגיחה עליכם וכמו שאתם יודעים היא אומרת לי הכל, אז תתנהגו טוב. כולם צועקים ככה ובכל אחד, כן אדון קיירו! אוקיי, ואני פשוט משאיר את מלי שם, מלטף אותו ואומר, שימי עין בשבילי, בסדר? ואני לוקח פשוט את המטטה, ואני אף ככה בסבבה לידיו בזמן שהם הולכים. אנחנו גם עם מטטה, אז כאילו... מעולה, יאללה, יותר מהיר. אז אתם יוצאים משם ורואים את כל הילדים ככה, מנסים כל אחד לקפוץ ולתפוס את זה, לא, אני, ו... וייפ, אני מניח אתם נוחתים מול העירייה. אני חושב שגם ביחד 8 ילדים הם 4,000 פאונד. לא. בעירייה כן יש שולחן קבלה. ויש מה שנראה כמו אלפית שנראית מבוגרת. וזה נדיר. והיא מסתכלת עליכם, כן? אפשר לעזור לכם? ברכות. כן? את זוכרת אותי, כן? לא. קיירו סולפייר? לא? לא משנה, אני מנהל כאן את בית היתומים בעיר, אם את לא יודעת, אחד המרכזיים. בכל מקרה... האדון כאן... נותנו לסתם לך המבט של איזה 150? רגע, שנייה. פאק, איך קראו למקום? שנייה, אני אגיד לך. קראו לזה... אפשר גם על התואר שלך וזה, זה גם... אם רק היית מסתובב עם המרק אוף פרסטיג' שלך. לגמרי, אה? אני מניח שפשוט קראו לזה... אחוזת הנוער או משהו כזה. משהו בסגנון. וזה אתה נוער. זה אתה נוער. מאוחר מדי, זה השם. אני לא בחרתי את השם. זה קאנון. אתה שימו אותי. זה קאנון. אתה יכול לשנות יחד עם השיפוצים, לשם קצת יותר קליט. כן. אני אגיד, אתה יודע מה, אני אגיד לשיר, שיר ממש טובה בשמות. אני לא יודע אם סתם, אני לא יודע... אוקיי, קודם כל אנחנו לא הולכים לנהל את הוויכוח הזה עכשיו, וגם כן, אם שימו, יש לי כמה דברים יותר חשובים על הראש, אם לא שמתם לב, מאשר לבחור שם חדש למקום. יש את ה... כן, מתקנים, צריך... לא משנה, לא תיכנס לזה. שיר תציע את ילדי החופש. הם חופשיים במשפחה. זה מקסים, זה לא. לא משנה, זה היה סתם, כי הם חופשיים, כי בעיקרון אין להם משהו קשור אותם. קיירו, אתה לא צריך לפגוש את רגנר, נראה לי שתיכם הייתם מסתדרים. הוא היה מוצא שם. כן, ובטח, אנחנו נעביר לך רשימת שמות מסודרת, אל תדעי. אני מעולה, בואו
בואו אני אעזור לכם לסיים זה, אני לא יודע עד כמה ילדים יהיו בסדר שם עד זה ש... עד שאני אחזור. בכל מקרה, אנחנו מעוניינים לדבר עם סילברהנד, אם זה אפשרי. היא נותנת לך הנחה כזאת שנשמע כאילו מגיע מאיזשהו מעמקים עמוקים מאוד כזה. אתה ועוד חצי מהעיר בערך. אתה יודע שהגבירה הפתוחה של ממצולות מאוד עסוקה. זה עניין דחוף, אני בטוח שהוא ישמח לקבל אותנו. כן, אני בטוחה, כולם, בשביל כולם זה עניין מאוד מאוד דחוף, וכזה היא very reluctantly לוקחת איזשהו דף מהצד ושולפת את כזה. כן, אני אשאיר לו הודעה, מה השם? לא, סליחה, אני לא חושב שהבנת את חומרת העניין. העניין בחול ביותר ואנחנו צריכים ליצור אותו קשר עכשיו. אני אומר ואני עושה לה כאילו ככה לשולחן. ותאמיני לי שאם את לא תקבלי אותנו עכשיו, ברגע שהוא יבין מה קרה ומה היינו צריכים לדבר איתו, זה המספור שלך. היא, ליראל סילברהנד. היא, ליראל סילברהנד. רגע, זאת סילברהנד? לא, זה הפקידה. לא, כן, הרנתי כן אותך. לא, הבנתי, fair enough. למקרה וצריך, הנה. אוקיי, אם יש את השם זה יהיה מעולה. Oh god. בכל מקרה, ברגע שהיא תבין במה מדובר והיא תבין שלא הכנסת אותנו להודיע לה תכף ומיד, זה בסופו של דבר תהיה המשכורת שלך על הפרק, אז אני מתייח להתייחס אלינו בכובד ראש, אנחנו לא אנשים פשוטים. תשמע, בחור צעיר, אתה לא הראשון שמנסה לאיים עליי, כבר עברתי הרבה בחיים שלי ואתה רק תיכנס לצרות אם תעשה משהו לפגוע בי במוסד הזה. או, חס וחלילה, אני לא התכוונתי לאיים עלייך בשום צורה, אני מחייך אליי, אני פשוט דואג להשלכות שיהיו לך על הקריירה מזה, לא משהו שאני כמובן אעשה או בשביל לפגוע בך בכל צורה. היא עדיין כזה דופקת עם העץ ככה על הצד הזה כזה ושם עוד בו קצת עוד. כן, מה הנושא? יש לך חפץ מאוד חשוב שנגנב ואני חושבת שזה יעניין אותה לדעת את זה ולצאת לחפש אותו. אנחנו יודעים כנראה מי הגנבים. היא מרימה גבה לכיוונך. מישהו גנב מגבירה ואתם היחידים שיודעים על זה. כן, היא שלחה את זה לשיפוץ באיזושהי חנות בעיר, וזה נגנב משם. אוקיי, זה... אני אעביר אליה, אבל אם היא תסכים לפגוש אתכם, זה עניין שלה. מעולה, אנחנו נמתין, ברשותך. והיא ככה כותבת מהר כמה שורות, איך אפשר למצוא אתכם? כמה זמן את חושבת שזה ייקח? אנחנו יכולים לחכות כאן כמה דקות. אם זה באמת עניין דחוף שהיא תחשיב אותו כדחוף, יום יומיים? אוקיי. אנחנו ב... אני סורי, יש לי בריין, זה, איך קוראים לאחוזה? גרייקיפ. אחד משניהם. מישהו פה מערבב קונן עם ווקס מקינה. לא, לא, אתה צריך לקרוא לזה The Red Tower of Tear, ואז... אני מזורק שמות עד שאחד מהם זה יהיה נכון. כן. אנחנו קיים ב-Red Tower of Tear. כן, זהו, גריי סקול. סקרול סקול. סקרול סקול מאנר. מה שם סקרול. אחוזת גולגולת סקול. כן, בדיוק. כשאתם אומרים לטרול סקול מאנר, היא כותבת את זה? That shitty old place. Oh well. יכולה למצוא אותנו גם את יכולה למצוא אותו כמו שהוא אמר בבית היתומים ילדי אחוזת הנוער. ילדי החופש או תרנגולות חופש או משהו כזה? תרנגולות החופש, כן. היא רושמת מהר את השמות שלכם וככה מסתכלת על זה, מקפלת את זה והיא מקפלת את זה ומקפלת את זה ומקפלת את זה ומקפלת את זה ומסתכלים עליה קצת מוזר כשהיא פשוט מקפלת נייר כל כך הרבה מכל מיני כיוונים
אתם מגיבים לזה איכשהו? לא. אתה שלוח את זה היום? מסתכל כאילו, אני מסתכל בעניין כזה של כזה. וכשהיא מסיימת היא פשוט מרימה מה שנראה כמו אגורן מקופל מנייר וכזה והוא פשוט פורס כנפיים ואף מאחוריה הצידה למה שנראה כמו גרם מדרגות ענק משי שפשוט ממריא מעליו. טריק נחמד. אתה יודע לעשות כזה? זה חפץ קסום שעושה את זה. זה נקרא ציפור נייר, קונים אותם בחבילות של 10 בערך. כן, כן, ידוע. עוד משהו? לא, אני חושב שסיימנו כאן. טוב. ברשותכם, אז אני אחזור... אתם גם צריכים לחזור לאסוף את המטה הזה שלכם. לא, אני לא צריך לאסוף את המטה, זה חתיכת עץ. הבנתי. יפה, לא... זה קטע שאני לא מכיר. מה עם שיר? את משוגעת כרגיל? שיר הלכה לתחרות בין-ממדית של הישרדות? זה מוזר. אני לא דואג לה. יש לה... יש לה נטייה לשרוד למרות הכל. כן, כן. מקווה שהיא תהיה בסדר. לא הייתי דואג בנוגע לזה. הוא מתייש לתואר פתקנים חדשים. אבל אני לא דואג יותר מדי. בהחלט. בכל מקרה, אני מצטער שלא יכולתי לעזור לכם יותר מדי בעניין הזה. כי הרכבתי שיקנו לי קצת יותר כבוד בעיר הזאת, אבל הייתי צריך לדעת שאין כאן הכרה לשום דבר. זה בסדר. העובדה שהיית פה מאוד עזרה. אין ספק. ועבור עוד כזה, אתם יודעים מה אני אשלח? אולי אני אעשה לשלוח הודעה על שיר. וכזה. זה לא עובר! אתה רוצה לשלוח סנדינג לשיר? כן. זה דומיישן אוף דרד. גלגל קוף 100. המנון שלו הייתה איננו מחובר. ערן, דומיישן אוף דרד זה חוקים טיפה שונים, אתה יודע. 26, אני מגלגל מדהים היום את הגוף 100. כן, אני חושב שבאמת, אם אתה מנסה לשלוח סנדינג לדומיין אוף דרד, מה שקורה זה ככה, אתה שולח את ההודעה שלך, ואתה שומע בחזרה מין כזה, The number you have dialed cannot be reached this now, this time, or ever. ומה שנשמע כמת, מה שנשמע כמו צעקך, סליחה, מה שנשמע כמו צחוק מאוד חלשלוש של תינוק מאחורי האוזן הימני שלך לשבריר שנייה ונפסק. אנא פנה לדרדלורד ה... קרוב לביתך. הקרוב לביתך. אבורס כזה מצטמרר כזה וכזה what the fuck, אוקיי. טוב. עשר פתקנים חדשים, היא בסדר? אין תשובה שזה קצת מטריד. אתה יודע שהסיכוי שזה יקרה קיים. כן, אני יודע שהסיכוי שזה יקרה קיים, פשוט... תיאורטית, אם ניקח 100 קוסמים שיטילו כולם סנדינג בו זמנית, לקח עוד 50. טוב, אבריל, קיירו, אתה מכיר את העיר קצת, וגם אתה מכיר קצת את העולם התחתון. אם אנחנו כאילו שאנחנו יוצאים משם, אבריל, אמר שאת יודעת מי גנב את זה? המוכר נתן לי שתי אופציות. שלדעתו חשודות. שמות? השם הראשון הוא בלק וייפר. מה אני יודע על בלק וייפר? אני מזכיר שאני אורצ'ין. אתה אורצ'ין, כן. יש סיפורים על בלק וייפר. היא סוג של, באמת, היא סוג של גיבורה של ה... של האנשים, של האנשים ש, שהחיים לא היו נחמדים אליהם. יש סיפור שהיא פועלת כבר 100 או יותר שנים. ו... זה לא מאוד מוזר. כן. יש גם אלפים שחיים אלפי שנים, אז כאילו... יכול להיות איזה צעיר. זהו, יש סיפורים על בלק וייפר מלפני 100 שנה. על
גנב או גנבת מוכשרים ביותר, שבדרך כלל הולכים רק על הדברים הכי יקרים והכי נשמרים, ובדרך כלל כשהם תוקפים זה כאילו פגע ברק ביום בהיר, ומה שהם רצו נעלם, ואף אחד לא יודע מה קרה, איך, כמה ולמה, שום עדויות, שום סימנים. זה הבלק סטאפ של הגנבים. זה הבלק סטאפ של הגנבים, אתה אומר. משהו כזה, ואתה כן יודע שיש סיפורים עליה מלפני 100 שנה, ואז לא היה, ואז לפני כמה שנים התחילו שוב. ובעיקר יש כל מיני סיפורים של חבר של חבר של בן דוד ראה דמות לבושה שחורים, איזושהי בחליפת אור שחור, מדלגת על גגות עם איזשהו ציור או קד או משהו כזה, או סק מלא דברים, ויש מישהו אנשים שיכולים להישבע שהם ראו אותה, אבל כשהם רואים את זה נשמע קצת כמו משוגעים. אוקיי, משתף את המידע. אוקיי. לא, פחות או יותר כל אחד שגדל ברחובות של העיר יודע, מכיר את בלק וייפר, לפחות בשנים האחרונות, אבל אף אחד לא יודע מי זה באמת. אוקיי, ומי השני? קאסלנטרס. הקאסלנטרס הם אחת המשפחות החשובות ביותר בווטרדיפ, הם בין הנחשבות ביותר. היה להם קצת מצב רע כלכלי לפני כמה שנים, אבל הם די חזרו מזה. ואתה יודע שהם מאוד מאוד שומרים לפרטיות שלהם. יש, בדרך כלל לפעמים רואים את, שנייה, איך קראו להם? אני רק רוצה לוודא. ויקטורו ואמליה קאסלנטר, זה השם הראשון, זה השם השני, אלו הלורד אנד ליידי, יודעים שיש להם ילדים, יש להם משפחה, אבל כמעט ולא רואים אותם, בקושי רואים את ויקטורו ואמליה ב-important functions ובדברים שקשורים לעיר. יש להם אחוזה ב-Sea World, כן, בסי-וורד, ואתה גם יודע שכל פאונדרס דיי, יום שמכבד את מייסדי העיר, הם עורכים מסיבה ענקית. ודי מזמינים את כל העילית של העילית של ווטרדיפ. אוקיי, משתף את המידע. אוקיי. עכשיו השאלה החשובה היא, השאלה שאתם צריכים לשאול היא, מתי זה פאונדרס דיי? גם. זו שאלה טובה, אבל אני מניח שקיירו יודע? קיירו יודע. גם אבריל יודעת. אני חושב, זאת אומרת, כן, קיירו ואבריל יודעים את זה. It's in a 10 day and a half, בראשון לפליים רול. אוקיי, זו הזדמנות טובה לראות את הבית שלהם. למרות שאולי אנחנו נרצה לפעול קודם, אבל מה שאולי שווה לנו, טוב, אותם לפחות אנחנו יכולים לבדוק, לא לבדוק אולי בקלות, אבל אתה יודעת, לחכות שהחבר'ה שלנו יגיעו, אבל לפחות היום נוכל לבדוק את הבית שלהם, לראות איפה הוא... היום לבדוק את הבית שלהם? רק לראות, לא משהו יותר מדי, נקרא לזה חודרני. אנחנו עדיין לא יכולים, בטח לא בצעה, כאילו אנחנו חזקים הרבה יותר מרוב האנשים בעיר, אבל עדיין אנחנו לא רוצים להיכנס ביתח, כן, אנחנו לא רוצים להיכנס זה, ומידנייט ושיר יכולים כל אחד עם החוזקות שלהם בעניינים סודיים, נקרא לזה ככה. בכל מקרה, זה המידע שהיה לי לתת לכם. אם אתם רוצים, אני יכול לנסות בימים הקרובים להטות אוזן לרחוב ולראים אם אני שומע איזשהם לחשושים על הכתר הזה, לעדכן אתכם, אבל... או זה, או שכאילו, או שכאילו. שחר, תרשום זה לעצמך, תזכיר לי שבוע הבא. אוקיי. בשים בלק וייפר, כל, אולי אנדר, כאילו, אני מניח שאולי זה יהיה להגיע לאיזשהו פוסט של המאפיית של
Waterdeep, which is not very fun, אבל... לא מחבבים, לא כל כך מחבבים אותנו, אני מזכיר לך. באנו, שברנו להם מחסנים, הרגנו להם כוח אדם... לא, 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 זה מי שעשה את זה היה... קיירו, היה דיר, היה דמויות אחרות. זהו, כרגע אין אף אחד מהקבוצת דמויות... כרגע אין אף אחד מהקבוצת דמויות פה שהיו בדרגון הייסט. כן. מה שמזכיר לי שאני צריך להיות כן אצל גם, שאצל גם יקשיב. אני אכתוב לו, אני אשלח לו פשוט הודעה. אוקיי. מתישהו? לעדכן אותו שאנחנו... שדברים קרו. מה את אומרת? זה בעלתה מבחינה בהכל. היכן הכתר שנעלם? אוקיי, כן, את רוצה שנסתכל על הבית שלו, או שאת רוצה שנלך לחקור את הבחור? אנחנו יודעים כבר איפה נמצא הבית בכלל? איזה בית? זה לא קשה למצוא את המידע הזה. אפילו אתם יכולים רגע, אני מניח שאת כל זה יתנהל ברחוב מול העירייה. כי לא אמרת שאתם זזים משם, אז אתם יכולים באמת, אז אם באמת פשוט תלכו חזרה פנימה ותשאלו את האישה שבקבלה, איפה זה היא תוכל להגיד לה. אוקיי. לא, זה לא מה, זה אולי מידע שלאבריל היה אכפת ממנו פעם, אבל לקיירו כנראה שבאמת לא אכפת. אוקיי. אז אפשר להסתכל על הבית שלהם לראות מה המצב שם. אני יכול להביא את קלו וכזה שיסתכל ויראה אם יש משהו חשוד. סבבה, אז נעבור שם. אני יכול להפוך אותו לחתול רחוב או משהו שסתם ייכנס ויעלם. זה לא יותר מדי חשוד. חתול רחוב עם מישהו בועד בו שהופך לפוף של השן זה חשוד. תזכור מה קרה לקיילב. זה ווטרדיפ, יש פה מספיק קוסמים כדי שאנשים לא יופתעו מקיום של פמיליה. זה נכון, בסדר, אנחנו... הוא יכול להתחבלות לאנימל מסנג'ר. גם נכון. טוב, אנחנו נראה. בואו נסתכל על הבית, ואז אולי נסתכל על ה... לא, לא, לא ננסה להיכנס עדיין, אנחנו צריכים את שיר ומייט. כן, לפחות נוכל לתכנן, לראות איזה הגנות יש להם ולתכנן מה לעשות איתם. וואלה, אף אחד מהדמויות האלו לא הייתה בגרל הונד וילה, אז אין טעם להשוות לשם, אבל... טרול סקול מנר, יחסית לאיפה שהיא נמצאת, היא בניין מאוד מרשים. היא קומה וקצת גבוהה יותר מרוב הבניינים שבסביבה, ובפני עצמה היא גם יחסית גדולה יותר מרוב הבניינים שבסביבה, אבל היא בקושי משתווה לבניין הראשון של של הווילה של הקאסל לנדרס. אתם מגיעים לסי-וורד ומהר מאוד בניינים צפופים, אפילו הנורת' וורד היא מקום מאוד יפה, מקום מאוד נחמד, אבל היא עדיין שכונה מאוד צפופה. כשאתם עוברים לסי וורד דברים מתהפכים מהר מאוד מבניינים צפופים שהם אולי שתי קומות לווילות עם גראונדס. לכל רחוב יש רחובות נפרדים בין האחוזות האלו, אבל כל אחוזה היא נראית כאילו מתאימה לבברלי הילס. וכשאתם מגיעים לאחוזה של הקאסל לנטרנס, שנייה, יש לי את זה פה. לפני שהם מגיעים לשם, אני מניח שפשוט שקיירו פשוט לא ממשיך את המדל שם, הוא חוזר לבית התומים, ופשוט יגיד, טוב, אז כמו שאמרתי, אני אקשיב לרחוב, אם יש משהו שאני שומע, אני אעדכן אתכם. ומלכה אבריל זה היה נכון? כן. טוב, את יודעת איפה הבית יתומים שנמצא, אני בטוח שכשבאת אצולה תשמחי לעזור לכאלה שפחות שפר להם המזל והם לא נולדו לבית אצולה היוקרתי, אז אני אשמח לראות אותך שוב בהזדמנות שם אולי תורמת קצת כסף, אני בטוח שזה לא יחזר לך.
הוא מחייך אליי. נשמח ליצור קשרים ולקחת חלק מהילדים שלך אלינו. קיירו עדיין יצא עם שלל לא, לא, לא מבוטל. בוא נגיד את זה ככה, מהכסף שיש לו מההייסט יש לו חצי מה שנשאר לנו לבד. אוקיי, קודם כל בתי תומים תמיד צריכים עוד כסף ועוד תורמים, אז אתם יודעים, זה אף פעם לא מזיק. בכל מקרה. כי אתה לא משתמש במה שיש לבית יתומים להציע. ילדים. כן. אפשר לזכור אותם, אפשר להזכיר אותם לפי שעה, לפי חודש. יש לנו אנשים שאפשר לעשות את זה. שחר, תקשיב, לילדים יש להם סיורים בחינם בהיכל הצדק. יש להם אימון בחינם בזה, ויש לך מספיק זהב כדי להחזיק אותו רץ במשך מאות שנים. כן, אבל אתה יודע... מאות שנים, זה כשאתה מבזבז את הכל על כל הדברים הטובים ביותר, מאות שנים. אוקיי, אבל איך שהבית יתומים שם עובד, גם לכל ילד יש איזשהו כסף שמפקידים לו בבנק, כדי שכשהוא יצא מבית יתומים הוא כבר יתחיל עם התחלה טובה. אתה מבין? חוץ מ... מאיפה יצאת עם הרעיון המאוד מגוחך הזה? אתה יודע, משהו שנקרא הבטחת הכנסה... לא, זה נקרא מענק שירות, ולרוב אתה עושה שירות לפני שאתה מקבל. קיירו ימציא את ה-Universal Basic Income של איפה גטנו רמס. אל תשכח שלכל הילדים שם יש גם אפשרות להתקבל עם המלצות לפלדין קורפס של חל הצדק. כל הרעיון שקיירו מנסה לעשות זה שהילדים לא יהפכו להיות הרפתקנים ויצטרכו לסכן את החיים שלהם, אלא שיהיה להם בעתיד טוב, הם יהיו נגרים, עובדים. אז תארגן להם ימי עבודה בנפחיות או במתפרות, או שיצאו עם מקצוע. אתה תקדש לנהל את היתומים שלך, יהיו יתומים. ושחר, בהיכל הצדק הפלדין קורפס הם לא הרפתקנים, אלא פשוט צבא. כן, זה לא כזה הרבה יותר טוב. למה שהלכו לשם לאיזה שנתיים, ואז מגיע להם מענק אחרי, כמו שרצית. תעשה להם מבחני קסם. אולי יש עוד כמה וורלוקים מטיילים לך שם. או סוסר. אוקיי, זה בכל מקרה, אני בטוח... אני אשמח לעוד עובדים. אם כבר דירק מבודק עם סוסר, אז הוא סוסר בעצמו. אוקיי. בכל מקרה, אז אני, כמו שאמרתי, נשמח לראות אותך שוב, אבריל, שיהיה לכם בהצלחה. אני אעודד אתכם מהצד, והוא פשוט לוקח את המטטה והוא ככה אף עליו כזה צידית כזה נופף לכם שלום ובסטייל יוצא משם. אוי ואבוי, השיחה הזאת הכניסה לי תמונה של דירק מכניס עם פטיש סמייט ביתוש שבא לקוץ אחד מהילדים פשוט. את קיירו אף עם המטטה ישר לתוך השלטי פונדה כאלה שהוא יוצא. יואל, שכחת משהו מאוד חשוב בנוגע לקיירו. הוא אלרט. זה כזה, אתה רואה את השלט פונדה מגיע, אתה מוכן לשמוע טינק, אבל לא פתאום. Not today. בילבורד סיין, no today. למה אתם הולכים לקורות עץ בגובה הזה? לגמרי. לא שומעים את קיירו צועק. מה עם הענקים ואנשים מעופפים? לא בסדר. וקיירו כבר לא שם. ונשין, הפאפ אוף סמוק. Now you see me? No you don't. כאילו אנחנו מסתכלים על הבית כזה, כזה... הבנה כללית של מה יש שם, טה-טה-טה-טה. אוקיי. בגלל שפחות או יותר כמעט כולם מכירים את הקאסלנטרס, משפחה מאוד מוכרת בעיר, למצוא את הווילה שלהם זה לא מסובך. אני חושב שזה הכפתור הנכון? כן. כשאתם מגיעים לשם, הווילה... אומרים לכם איפה היא, אתם מגיעים לבית עצמו, הווילה היא יוצאת דופן גם בסי-וורד. זה אזור עצום מוקף בחומה לבנה ענקית, לבנה בצורה קצת מטרידה בהתחשב בכמה מלוכלכים מקומות אחרים ומנוצלות. הבית המרכזי הוא גדול, הוא בערך בסדר גודל של טרולסקול מנר, והוא שלוש ומשהו קומות, וכנראה גם יש לו עוד מרתף או שניים. חוץ מזה יש להם עוד בית
תלת קומתי קטן יותר בצד השני של של השטח, ומה שנראה כמו נו אורווה או כניסה צדדית לעגלות מסביב. ובשער הראשי, איפה שאתם יכולים לעמוד בצד ולהסתכל, יש על השער דלת כפולה ענקית, עליה יש את הסמל של משפחת קסלנטון, שזה ה-Green Y Overlapping Stylized Goose, ולפני השער עצמו, משני הצדדים שלו, בחוץ, עומדים שני אנשים שנראים מאוד משוריינים, ולוחמים ותיקים, לבושים בפלייט מרשים וטאברד עם אותו סמל. אוקיי. הם לא היו בעיה, נכון? נגיד להם לחפור את הקבר של עצמו. מי זה לכם מתכנן לעתיד לחפור את הקבר כבר מעכשיו, שיהיה לכם מקום מושך משלכם? זה כמו, איך קורה, איזה עדה בדרך כלל בארץ יוצרת כבר את המצבות שלהם כשהם חיים? אני לא זוכר. סליחה, הבניין המרכזי הוא בגובה 3 קומות, אבל כל קומה היא כמעט פי 2 מקומה שלכם בטרלסקל, והדלת היא מספיק גדולה בשביל half giant שיכנס לשם בנוח. אמרת שהראשון לחודש הבא זה היום ה... יום יסדים, Founders Day. אתם יודעים, אז אני אשלים את המסקנה שאתם אמורים להסיק, זה שאם תצליחו הוא דרך אחד הקשרים שלכם להשיג הזמנה למסיבה הזאת, בעוד 10 day וחצי, you can just waltz right in. כן, אבל... לא הכנתי את ה... detect... fine object, אבל עכשיו אני יודע איפה זה, אז כאילו, אני אוכל לעבור מחר ולראות אם אני רואה משהו. להנחה שאין להם כספת עופרת. אם הם הוציאו את זה מאיזושהי סיבה, אני אדע. אתה לא גונב חפצים כאלה ושם אותם בכספת, אתה שם אותם בתצוגה, בשביל ליהנות מזה. שאלה אם התצוגה אין איזה משהו מעופרת שחוסם אותי, או משהו קסום אחר, אני לא יודע. אוקיי. תראה, אנחנו לא מצפים מהם להיות אידיוטים לגמרי. נשנה לאנטי מג'יק פילד. עזוב גישה לאנטי-מג'יק פילד. Nobody is suicidal enough לגנוב מ... סילבר הנד. זה להציג. זה לא להגן על עצמו. במיוחד שהם, כאילו, והם לא יציגו את זה שהם מזמינים את כל האליט ואחד האליט זה סילבר הנד. זה, היי, זה לא התכשיט שלי. אחוזה מתפוצצת. כמו שסילברן תענה לנו לפני היום הזה, כדי שנוכל להשיג דרך להיכנס. כן. טוב, זה... תחזרו הביתה שלא יראו אתכם כן. אני לא חושב שזה משהו מפתיע, שפשוט עוצרים אנשים ומסתכלים על האחוזה הזו והולכים. זה לא מפתיע שיזכרו את הפרצוף שלהם אחר כך. אנחנו בכלל, אנחנו נורא משתלבים בקהל. קוסם וגמדה ברברית מצוידים עם מיטב הציוד הקסום הנגיש בשטח. עומדים מול שני לוחמים ממולכים. בסך הכל תיירים שנהנים מהנוף. אז נחזור. כן. אחרייך. לא, אחריך. מה אתם עושים? עושים אחד בצד השני. אתם עושים עוד משהו היום? רוצה לדבר עם הבחור? בחור? הנפח, לראות כן.
אני הולך לעשות לו חקירה קטנה. אוקיי, אז כשאתם מגיעים לשם, אברוס, אברי מכניסה אותך למה שנראה כמו חנות יחסית קטנה, כמעט חור בקיר, ונראה שהיא בנורת'וורד, אבל נראה שהיא אומרת לך שפה היא שמה כתר בין 1,000 שנה לתיקון, והיא גם אמרה לך שפה לרל סילברהנד השאירה משהו לטיפול או שיפוץ או משהו כזה, וזה נראה כאן בחוץ, כאילו זה פשוט חנות תכשיטים פשוטה. אוקיי. מה זה היה? דבר ראשון, אברוס, לפני שהוא נכנס, הוא מטיל דיטקט. פוץ? תני רגע רק לוודא שה-MIDI-QL לא מכריח אתכם לגלגל, כי אני רציתי שיבטל את זה. אוקיי, נהדר. אני צריך לבטל את זה. אוקיי. אתה מטיל דיטקט פורס, what are you detecting? כרגע פשוט מחזיק את זה, ואז אני כאילו, אנחנו נכנסים. שנייה לפני שזה אני פשוט מטיל את זה כדי כאילו... אני לא רוצה לאיים, אני רוצה שזה תהיה חקירה עדינה. אז אם אני קורא את הסרפס פורס ורואה שהכל בסדר, אני לא אעבור לשיטות פחות, יותר או פחות נחמדות של אברוס. אוקיי, אתה מיד קולט שיש יש מישהו בתוך החנות. בואי ניכנס ונשאל, שנראה שהכל בסדר. אוקיי, אבריל פותחת את הדלת, נכנסת. אברוס כאילו בא כזה, הוא מוציא כזה דף כזה חדש, וכזה עם כזה זה, והוא כזה... מסדר את עצמו וכזה, אוקיי, אני כאילו רוצה להיות המתעד של להבין מה קרה, ואז הוא כזה בא ונכנס כזה אחרי אבריל. כשאתם נכנסים, אתם רואים גם כל מיני תצוגות, מדפים עם תכשיטים יחסית פשוטים, משהו שיראה טוב על מישהו שמנסה לראות כמו, לראות טוב ולעשות רושם, אבל אתם יודעים שהם לא משהו נורא מרשים, שאצילים באמת לא יבואו לפה. ובמרכז, לפני קיר ודלת שכנראה מובילים לאחור של החנות, יש שולחן גדול שמסתיר את מי שמאחוריו. אתם שומעים, אתה קולט שיש מישהו מאחורה, אתה יודע את זה. ויש שם איזושהי תאורה נוספת על השולחן, איפה שכנראה הבן אדם עובד. והוא ככה, כשנכנסים, הוא כזה מרים את הראש, אתה רואה איזה מצח וזוג עיניים מעבר לקצה של השולחן. כן? חזרת. מי זה חבר שלך? הוא רק בא לעזור לי לרשום פרטים, אתה יודע, אני עושה פה את החקירה בעיר, אז אני לא רוצה לפספס שום פרט שיכול לעזור לי למצוא את הכתר שלי. אתה רואה אותו כזה רושם בזה, כאילו סתם, הוא רושם כאילו תיאורים כלליים של החדר, אבל הוא עושה את זה כזה במין כזה זה, כדי שזה ייראה מאוד רשמי. אז תוכל לספר מתי הפריצה קרתה? מתי השארת שם את הכתר? הרבה זמן. לא, עברו שבועה. אני חושב שעברו, כן. אני חושב שאחרי שהתעסקנו עם המינוטאורים? אחרי זה? לא לפני זה? לפני זה נראה. נראה לי הרבה לפני זה. הכתר מצאנו אותו, ואז הבאנו אותו להתחלת תיקון, ואז פגשנו את אבריל. ואז אבריל הקשה אותו חזרה, ושם אותו במקום הזה, ואז מצאנו את החלקים החסרים בהרפתקה של אבריל. לא, את המקום הזה שיר ואבריל מצאו יחד. כן. הם חיפשו יחד ומצאו אותו, זה היה לפני המינוטאורים, לדעתי יום או ימיים לפני שטיפלנו בהם. בשמיני או בתשיעי סתמנו אותו שם. רגע, פסים, רשמתי על זה משהו. אני רשמתי רק דברים שקשורים לקומות. זה בטוח ששמנו את זה שם בשמיני או בתשיעי. מה הגיוני? תמיד אפשר פשוט לומר, לא זוכרים, זה בשמיני או בתשיעי, זה בשמיני, שמנו שם. רגע, אני לא רוצה להפיל את זה על האחריות שלנו, אז אני מעביר את זה לאחריות ה-DM. הצורף לא רשם קבלה של קבלת
אייטם והתחייבות למתי הוא צריך לספק את זה, באמת. אני מחפש גם ברשומות שלי. זה בטוח שזה היה לפני המינוטאורי. אם אני הייתי בטעות צורף ולא רושם דברים, רגע. כן, מר צורף. הוא צורף! לחדשים שלא יודעים. בעשירי זה אבריל פאונדר קראון מיסינג? מה? אה, לא, זה הראה לי של ה-15. כן, זה ה-15. כן, זה המינוטאורים. למינוטאורים יצאנו, כאילו, לא, רגע. המינוטאורים האלה חיסלנו אותם, אחרי זה עלינו למעלה, ואחרי זה ירדנו שוב, אחרי זה הנחנו את הכתר שם. לא, עלינו למעלה, כן, הנחנו שם את הכתר לתיקון, עלינו למעלה, יצאנו להרפתקה עם אבריל, ואחרי ההרפתקה עם אבריל שוב חזרנו למעלה ושמנו את הכתר בתיקון, שזה אמור להיות ב-12 או ב-11. זה היה כמה ימים, אני חושב שזה יותר מוקדם מזה, אבל זה היה כמה ימים. אז הוא יגיד אתמול? אתמול ששם? אני לא בטוח. אוקיי. אין סיבוי שאתה את המחשבות שלו תואמות את ה... מה? המחשבות שלו תואמות? כן. הוא מנסה ככה, אתה רואה אותו שמתחיל כאן לזכר, אתה קורא אותו, אני עבדתי לו לפני 3 ימים, אני באתי לבדוק אותו אתמול, הוא לא היה אז, חיפשתי אותו ככה בכל מקום, אתה רואה את ככה ג'אמבל אוף תאוטס של מנסה להרכיב מתי בדיוק איזשהו טיים פריים. ואפילו מה שהבנתי, אתה השארת את זה פה, ויצאת. אני מחזיק את הדברים פה בסדנה, ואני הולך הביתה בסוף היום. נהדר, אוקיי, אז בוא נשאל עוד. כספת! אין לך כספת? כן, כמובן. נהדר. אתה שומע את הדברים בכספת, מי יודע את הקוד לכספת? אני. רק אתה? לכספת עם קוד. משפחה, חברים. לכספת עם קוד, לכספת עם מפתח. אשתך לא יודעת? לא, אין אישה. כן, זה די הגיוני. והכתר היה בתוך הכספת? כן. כל מה שאני לא עובד עליו, כל מה שבאמת חשוב, לא... אני מדבר אליכם כאילו אתם מבינים את הכתר. לא כל הג'אנק שאתם רואים פה, כל דברים באמת חשובים, נשמר מאחורה תמיד בכספת. אוקיי, המפתח היה אצלך? כשבאת לפה וגילית שזה נפרץ? מפתח תמיד אצלי. האם הכספת הייתה פתוחה או סגורה? רגע, אבריל ואברוס מנהלים את החקירה הזאת. אוקיי. תן לי רגע זה, אני רוצה... למי הלכת בשביל לברר על החום... כתר? איבדתי אותך. למי הלכת לברר על החומרים, כי היית צריך למלא עוד חומרים בשביל לתקן את הכתר? כן, יש ספקים שמביאים לאבנים וחומרים טובים. נהדר. מי הספקים האלה? אנחנו צריכים שמות. הוא קצת מפחד, הוא מפחד את כל עד שהוא חושש ממה שאולי תעשו להם. אנחנו צריכים להבין מי אלשין. אתה, אני לא מאמין שהשנת. מה זאת אומרת מי אלשין? איך ידעו שהכתר פה? אוקיי? זה לא משהו שאנחנו מפיצים בשום צורה. אז מישהו גילה. מישהו אמר את זה. וזה הגיע למקום שהוא לא היה אמור להגיע. אוקיי, זה מה? גלגל שכנוע. יד דמת, איפה את שיר? איר עושה כיף. יש לי אחלה תוצאה. רגע, מה זאת אומרת שכחת אותה? יש לי כאילו מינוס אחד בפרסוויז'ן. נכון. סליחה. אני מבין, אבל אני לא חושב שאני לא רוצה להאשים אף אחד מהם, אני לא חולק את הדברים האלה. הדברים המסוימים האלו שאני מטפל בהם, שאני מכין, שמבקשים ממני לשפץ,
אני לא מפרסם את זה ככה סתם, אני לא אומר לכל מי שבא, בשביל מה אני צריך כל חומר. אבל אתה מסכים איתי שהחומר הזה הוא לא חומר שאתה, או ששמעתי את אבריל מספרת לי, שזה לא חומר שאתה משתמש בדרך כלל. לא, הייתי צריך לחפש הרבה בשביל למצוא משהו שכנראה יתאים. זאת אומרת, היא הביאה לי את החלק החסר האמיתי אתמול, מה שאני צריכתי להביא היה תחליף. והוא אומר ככה, חכה רגע, והוא מחטט בכאן, הוא הולך לחדר האחורי, ברגע, אתה קולט אותו, הוא לא מנסה לברוח, אתה לא קולט עוצר מהחדר, הוא מסתובב קצת בחדר האחורי, ואתה רואה אותו עוצר ליד, עוצר באיזשהו מקום, מתעסק שם כמה דקות, וכזה, אז אתה שומע כזה קלינג גדול, ועוד קלינג חזרה, והוא חוזר, והוא מראה לך משהו שנראה כמו, זאת אומרת צורה רגילה של אפיפון, רק כזה תלת מדי, והוא מראה לך שני כאלה, אחד מהם שמחזיק ביד ימין שאתם מזהים כי זה מה שהשגתם, זה נראה כמו איזשהו קריסטל לא יהלום אבל מאוד דומה, משהו קצת יותר אטום, קצת יותר עם יותר תוכן, אבל הוא אפילו מנצץ מבפנים, ומה שהוא מחזיק ביד השנייה זה מה שנראה כמו חיקוי טוב אבל לא בדיוק, הוא לא מנצץ באותה צורה וזה נראה שלו קצת אימפיורטיס בפנים. הבנתי. אוקיי. האם שאתה לוקח את העבודה שלך ברצינות? אני מנסה, זה גם זה היה קשה להשיג. הכספת הייתה פתוחה או סגורה שחזרת? סגורה. לכן לא חשדתי. כן. זאת אומרת שמי שפתח את זה, פתח ונעל חזרה את הכספת. אני מניח שמי שצריך לפתוח את זה בלי לגרום לזה נזק, גם אין לו בעיה לסגור את זה חזרה. שאלה למה? לעכב אותך כאילו, שלא תפתח ישר? כדי שאני לא אשים לב? אתה לא בודק בבוקר? אני לא בודק כל בוקר אם הכל נמצא, אני לפעמים עובר איזה יום עד שאני מוציא משם משהו שוב. אתה אומר שזה יאכל או אתמול או לפני יומיים. אני גם עושה דברים כאלה, ואני גם עושה דברים כאלה, הוא מצביע על שער החנות. לא, אין בעיה, אני שואל, מה הטווח שאתה יכול, יש טווח שאתה יכול להגיד לי בוודאות שזה נעלם? איפשהו משלשום בלילה עד אתמול בלילה. יום. אז יש יום שאתה לא יכול להגיד לי איפה היה הכתר. כן. אוקיי. והשרשרת גם. שרשרת זה מה שאני... תיאור של השרשרת? מה? שר תיאור של השרשרת. אתה רואה איזה קונג'יל in his brain לפני שהוא אומר את זה? לא שנראה כמו שרשרת פנינים, רק עם גדלים משתנים כשנהיים יותר גדולים לכיוון המרכז, ועוד איזשהו סוג של עוד שלוש כאלו מיני שרשרות נתלות ממנה. אני מזהה את זה כחפץ קסום, אני אשאל את זה כזה. גלגל הקנה. הנה, משהו שאני טוב. אתה לא מזהה מהתיאור הזה מאפיינים ספציפיים. לא תיאר לך שום חריטות או רונות או מבנים שאתה מכיר מחפצים נפוצים יחסית. תגיד, היה לך קשר בתקופה האחרונה עם בלק וייפר או קאסל אנטרס? האם יצא לך לפגוש אותם? האם הם באו לפה להפקיד משהו? לא, לא, אני עם בלק וייפר, מה פתאום? אני לא מכיר אותם, אף אחד לא מכיר אותם, אני לא יודע מי היא, איפה שום דרך ליצור קשר איתה בכלל. גנרת, למה שאני ארצה ליצור קשר איתה? אני רוצה לבוא לך. אבל אז קולט שהוא... מאוד נלחץ מהשאלה הזאת, אבל יותר בהקשר של הוא לא רוצה שהחנות התקנית שלו יהיה לה איזשהו קשר, אפילו לא בשמועה, לגנבת הזאת. מה שאלת? אוקיי. טוב. רגע, אלה, מה אמרת קודם? לא יודעת, אבל זה לא היה שאלה. לא זוכר. שאלתי גם על הקאסל אנדלס. כן, הוא אומר, אני... הם לא יצאו לבקש ממני שום דבר, לא יצא לי לעבוד איתם, אבל אני לא בטוח שאני רוצה גם אם כן, הבנתי שהם די חלאות.
אוקיי, מאיפה שמעת שהם חילות? סתם. יש לי לקוחות פה ושם שמדברים עליהם, בעיקר על זה שהם לא אנשים נכבדים, בעיקר הם די אנוכיים. לא מי שאתה רוצה להיות, שיהיו חברים שלך. אוקיי, טוב. אברי, יש לך עוד שאלות לגבי האירוע? לא, אני רק מציעה לך לשמור על החתיכת כתר שהבאת לך מאוד מאוד טוב, שלא תיעלם גם, אתה יודע. הוא ממהר לאסוף את החתיכות מהשולחן, ודוחף את זה ככה לכיס המרכזי של האוברול שלו, כזה... זה לא נעים, זה ייעלם. את רואה שהעיניים שלו ככה זזות מהפרצוף שלך לנדן של החרב שבולט לך מעל הגב? כן, כמובן. לא, כן, לא, כן. יכולתי לגלגל את אימדשן, אבל... גבוה. אוקיי, טוב, סיימנו. עוד משהו קטן. אני אשאל אותך גם. יש לנו חבר שיש לו בית יתומים. אוקיי. אוקיי. זה יהיה, אני שואל אנחנו גם כזה, כי אנחנו רוצים לדעת, אולי תוכל לעזור כאילו בקטע של לא תרומות, אלא אולי לעבור ושהם ילמדו פה מקצוע. שוליה. שוליה, שיהיו שוליות שלך. שיגדלו יותר, לא ילדים קטנים. אם הם מסוגלים להתמודד עם דברים עדינים, ולהיות רציניים ומרוכזים בעבודה, אז אני מניח שיש עם מה לעבוד. אני שואל אם אתה מסכים. או שאתה חושב שזה משהו שאפשר לדבר איתך על. אני מניח, כן. אוקיי. אז הבעל בית התומים, אני מקווה שייצור איתך קשר. זהו, והולכים. אוקיי. אני חשבתי את כל זה שזה לקח לך, שעכשיו אחת. אז זה החלק מהיום שבזבזתם, אם אתה רוצה להוריד את זה מהחשבון של כמה השקעת בללמוד. אוקיי, אז כמה עוד יש לי ללמוד? עכשיו אחת בצהריים. אוקיי, אז יש לי עוד. אוקיי, סבבה. אתם מסיימים היום או שיש לכם עוד מה שאתם רוצים לעשות? מסיים. אוקיי. למחרת... אני אוהב לך לראות את הזמן קופץ קדימה. כן. דרך אגב, אבורס שולח הודעה לקיירו לגבי הבעל חנות הזאת, אם הוא מעוניין. זה הכל. חכה רגע, אני ארשום לי את זה גם בצד למקרה כזה. recover minus 20 hit points. אגב, תגיד, קיירו לא הצליח לקנות איזשהו סוג של טייטל כאן בעיר? הוא יכול לקבל טייטל מהמרקופס פרסטיג' כאילו. כן, אתה השתמשת על מרקופס פרסטיג'? אני אפילו לא ידעתי מה זה. הוא לא השתמש. אוקיי, בסוף של דרגון הייסט, כשהחזרתם את הכסף, אז כסוג של פרס למוצא הישר, יכולתם לשמור על עשירית ממנו, שזה עדיין די הרבה. זה המון. כן, עשירית? אני זוכר את זה נכון? זה היה 40 אלף נראה לי, או 400 אלף, לא בטוח. זה היה המון, תן לי רגע לוודא את זה. נט. כן, נתנו לכם לשמור עשירית מזה, שזה 50 אלף. לא רע. וחוץ מזה, כל אחד מכם קיבל סוג של את המפתח לעיר, והעיר חייבת לכם טובה. אז אני חושב... אחת הדוגמאות לטובות זה שיש לך את הזכות, כשאתה רואה בעיה שמצדיקה את זה, לקחת פלוגה של הצבא וללכת לטפל בה. אני חושב שחלק מכם, זאת אומרת, מישהו השתמש בזה כדי לקבל Badge of the Watch, שזה פחות או אומר, כל עובד משמר של העיר, זה סוג של ה-Medal of Honor של Waterdeep, שאומר שפחות או כל איש צבא ומשמר יכבד אתכם, ולפחות יקשיב לכם ולא יזלזל בכם. חלק השתמשו בזה בשביל לקבל איזשהו טייטל, ואם אתה לא השתמשת בזה, אז אתה יכול. אז כן, אז כאילו...
פשוט שכחתי לציין זה, הוא משתמש בזה בשביל לקנות טייטל. איזה טייטל הוא יכול לקבל עם זה? ברון, רוזן? לא, לא משהו כזה רציני. דוקס? סוג של אציל זוטר כנראה. אוקיי. ששחר רק עולה ברמות של התארים. אז קצר זה אנטייטל. המלך, רגע, אני מקבל מלכות על כל ווטרדים. אני מקבל להיות שליט היקום. לא, אתה מקבל להיות רק השליט של סיג'ל. אז איזה טייטל זה נחשב? תבקש להיות מרכיז של היתומים. ברון, אז מה זה? ברון זוטר? לא, מרכיז זה תואר אצולה הכי נמוך שאתה לא נולד כאציל. כאילו, הכי גבוה שאתה לא נולד כאציל, ולרוב אתה קשור לתפקיד. יש מרכיז הגינות של המלך, מרכיז, כאילו... בהתחשב בזה שאתה לקחת בית יתומים, אז אפשר לחשיב את זה בתור קיבלת parcel of land, שהעובדה שיש בבעלותך חתיכת אדמה בתוך ווטרדיף כבר מעלה אותך מעל רוב האספסוף. כן, אז אני עכשיו מרכיז, אפשר להגיד? לא. לא, מרכיז זה אתה משתלט על כל הבתי יתומים, אתה מרגיז. יש לך מספיק כסף. האמת שכן. תעשה, הצ'יין. מונופול על היתומים, כל היתומים שייתים לך. תפתח פרנצ'ייז. איראן, אין יתום בעיר הזאת שלא עבר דרכי. תפתח פרנצ'ייז. זה לא יכול להיות יתום ולא... מונופול על יתומים. דבר כזה אפשר לדבר באפילוג. אוקיי, כי פשוט רציתי לדעת אם אני יכול להשתמש בטייטל כדי לעזור להם לקבל בעצם הזמנה. זה היה למעשה כל מה שניסיתי לחתור אליו. העובדה שאתה באת איתם, שקיירו בא איתם, ושסילברהנד מכירה את זה. אתה, זאת אומרת, כשקיבלת, בסוף דרגון הייס, כשחזרתם את הזהב, סילברהנד הייתה נוכחת שם. והיא יודעת מי ההרפתקנים שמצאו את הזהב והחזיר אותו אליי. אוקיי. סבבה, fair enough כרגע. טוב, יאללה. עוד 20 יום ואחרי המסיבה אתם תמצאו על השולחן של סקול הזמנה שהוא קיבל ולא שם את זה עם ה... לגמרי. טוב, אוקיי. אז למחרת, ב-16, אברוס יורד ל-common room מהסשן למידה שלו, אני מניח, כי כנראה ישן מוקדם. או לאורך הלילה. Strawberries is no following. Thank you. ואתה יורד למטה, ל-common room, אברי מצטרפת מהר אחרי זה, ואז שומעים כזה, בקומה למטה. אה! נראה שהחבר'ה חזרו. אם זה בסדר החזרה, אז שהיא אמורה לחזור ראשונה. כן, זה... מבחינתכם, שם זה קרה אחד אחרי השני, אתם מגיעים בבת אחת, פשוט כולכם מופיעים בקומת טאברן, בערך 2 פיט מעל הרצפה, ונוחתים. פדר פול! זה כל הגובה שלי, אז למ! פדר פול על כולנו. אתה לא מספיק לעשות פדר פול בשביל... לא פסנו. אברוס יורד למטה כזה... או! חזרתם! מי נדבר עליו? ארוחת בוקר! לא, אנחנו צריכים לצאת... טוב, ארוחת בוקר צער, אבל אנחנו צריכים לצאת עכשיו! תן נראה לי שמי נתגיד אחרי 3 ימים בשטח שנמאס לי מטרייל מיקס ארוחת ערב, אבל עכשיו 7 בבוקר. אברוס, תרד החרבות שלי! אני עושה שוב ג'אגלין, מפרידה את זה ל3 ועושה שוב ג'אגלין ומחפרת ל1. וואו, אוקיי. רק שנייה, אמרו שיש להם דבר מה לומר. ארוחת בוקר זה הדבר החשוב ביותר בבוקר. ועכשיו היא מצביעה בוקר!
אם זה היה ערב, זה היה ארוחת ערב, אבל עכשיו זה בוקר. חזרנו בבוקר, נו באמת. ארוחת הבוקר, האוכל החשובה ביותר בבוקר. כן, רגנר מרגיש את זה, זאת אומרת, רגנר אולי כנראה מרגיש את זה הכי פחות מכולם, אבל עבר לכם יום די מתיש ולמלחיץ, ועכשיו יש לכם עוד אחד. אתה מדבר, רגנר מכיר את זה יותר מכולם, שיר נשארה שלושה ימים רצוף פירה. לא, זאת אומרת, רגנר כנראה שדווקא לא, כי הדוורן קונסטיטושן כנראה מחזיקה אותו טוב מאוד. אבל כן, היה לכם יום מתיש בג'ונגל, ועכשיו אתם בהתחלה לכם יום מתיש. יום מלאה בחורים, קוצים, מגושים, זה כאילו. טוב, בכל מקרה, הייתי מספר לכם על איזה נורא היה שם איפה שהגענו, אבל נשמע שיש לכם משהו דחוף להגיד, דבר. שנייה, אלם, טוב שהזכרת לי עכשיו. כן, לאברוס ולאבריל זה חדש, שיר פשוט ככה שולפת את החרב הקצרה שכולכם כבר התרגלתם לראות, ואז היא שולפת עוד פיגיון ומצמידה אותו, ופשוט ככה נראה כאילו נספג לתוך החרב, והחרב מתארכת קצת, מקבלת ממדים יותר של לונגסורד. תסיר את קורבוס קרניבורס. אבל שיר שמחה לראות אותך. ותוסיף לך את קרקס קורקס. גם אני שמח לראות אותך, שיר. אבל יש לנו דברים חשובים. אבריל, בוא תציגי להם את הבעיה. רן, אגב, אני מניח שכולנו, שכל מי שחזר עכשיו באקזוסטיון 1? מה שהיה לכם קודם. לא, אבל זה עוד יום ללא שינה, כאילו, לא בדרך כלל. אנחנו רק הגענו סרטות. זמן, כן, עוד לא עבור 20 בשעות. אז נתחיל לדבר על זה. מידנייט נראית שונה, by the way. אירן, עם איזה אותיות כתבת קרקס? C-R-U-X. אנחנו... מידנייט? אנחנו שנייה נדבר על זה. אבריל? טוב, הכתר שהשארתי לתיקון אצל הצורף פה ברחוב נגנב. ו... למה הכוונה נגנב? שטוב ותקשיב! נגנב, הבן אדם נעל בתוך כספת, חזר יום יומיים אחרי זה, וגילה שהכספת נפרצה בנינרה בחזרה, והכתר לא שם. זה... זה לא טוב. לא טוב בכלל. לא, טוב זה לא. וחפץ נוסף שנגנב הוא שרשרת של סילברנד. אז ביקשנו בקשה כדי לדבר עם סילברהנד. יש מצב שתתעניין ותרצה לעזור. יש לנו חשודים. כן. זה מה שקורה. יש חשודים? סליחה. מה רצית לשאול משהו? לא, רק רציתי להגיד שזה מה שקורה כשנותנים לנפח שהוא לא אני לבצע את המשימה הזאת. לא צורף, אתה נפח. הקטר לא מותק. אני הייתי יכול לעשות גם את זה. זה יואל צעק את זה, לא מידנה, לדעתי. אתה לא צורף ואתה נפח, זה נגע בו עמוק. טוב, אז... השם הראשון שקיבלתי הוא בלק וייפר. והחשודים הבאים הם קאסל אנטרס. לרגע, היה מושג מי על הדברים האלה. היא אגדה בעיר, היא אגדה בעיר. היא גנבת שהופיעה לפני 100 שנה, שמרו אותה לפני 100 שנה, ואז היא נעלמה והתחילה שוב לפני כמה שנים. והקסלנדרס הם משפחה מאוד עשירה. מאוד עשירה. של הצילים בעיר. יש לנו אפשרות אולי לכניסה שם, אבל רק אולי עוד 10 ימים בחודש הבא. וזה רק אם מישהו מהאנשים יצליח לסדר לנו הזמנה כדי להיכנס למסיבה שהם עושים. אולי סילברנד תצליח אם היא תענה לנו. אם היא תענה. אנחנו הגשנו בקשה לסילברנד, ואני יודע מה את חושבת, שיר. סתם, אני לא יודע מה את חושבת אף פעם. אבל חקרנו גם את הבן אדם, חקרנו גם את הצורף. זה נראה שהוא אומר אמת וכאילו, הוא לא הבעיה פה. אבל אני קצת חושבת שהוא אמר למישהו שאמר למישהו. וזה מה שמציק לי. אבל הוא לא מוכן להגיד על עוד אנשים, ואני לא רוצה להפעיל אלימות יתר על סוחר
לא נראה לי באמת השם. בטוח שזה יעזור. גם לא בטוח שזה יעזור, ואנחנו, ואני כן רוצה להישאר, אנחנו רוצים להישאר בצד הטוב שלנו. רגנר בשביל זה פשוט מדליק מקטרת ומתחיל להרהר. אז ברגע שתסיימו להתארגן, אנחנו נצא וננסה לאתר את הכתר. לאן חשבתם לצאת קודם? פחות או באותו רגע, אתם שומעים כזה טוף על החלון החיצוני של הקומה הראשונה, ומי שמסתובב בזמן לראות רואה מה שנראה כמו אגורן מנייר מתנגש בחלון ואז נופל על הרצפה. ידעתי שהיא תענה מהר. אני אלך להביא את זה, רגע נהולך, כאילו יוצא החוצה, מביא את הנייר, פותח אותו ומקריא. כתוב שם, לכבוד החברים של קיירו, אתם מוזמנים לברנץ' עם סילברהנד, ב-10 בבוקר, 3 שעות מעכשיו, ויש שם, והכתובת היא הכתובת של העירייה, אבל אומרים לכם להגיע למרפסת בקומה השלישית, והמשמר האווירי ייתן לכם לעבור. אוקיי. טוב, נראה שזה נראה שזה נעשה תוצאות. מידנייט, למה את שונה? ואת לא הולכת להגנוב או להביך אותנו בבקשה מול גברת סילברהנד. רגע, תזכיר לי איך מידנייט נראית שונה? מידנייט נראית כרגע 2.5 פיט. היא נראית, התוואי פנים שלה נראה כמו סוואנה קאט, במקום סטרוציאמי. ולאט לאט איך שהיא מסתובבת במטבח היא מתחילה להתכווץ ומתחילה לחזור להיות סיאמי. הדרן טריטורי וג'ונגל שינה אותה קצת וחוזרת להיות עצמה. אוקיי, עושה מספיק נזק בתור קטנה, כבר דאגתי שהיא גדלה. כן, טוב, אני לא הולכת לתור או להביר. למה אנחנו נפגשים עם סילברהנד ואתה רואה את הזנב מתחיל להיות עצבני? גנבו לה משהו, בנוסף, גנבו לנו וגנבו לה משהו. אז אנחנו רוצים לעדכן אותה, וגם לבקש אם יש לה אולי דרך לעזור לנו, או להיכנס, כאילו יש את האלה, אולי אנחנו מאמינים שיכול להיות הם, זה יכול להיות הם, אנחנו לא יודעים. אבל אם מישהו יכול להכניס אותנו למסיבה, אין ספק שזה היא. כן, בכל עזרה שתציע לא תוכל להזיק. נורא להתחילות שלנו לעזור למצוא את הדבר שלה גם. אתם רואים את מידנייט אוכלת את ארוחת הבוקר שלה, ותוך כדי מתחילה לפייק? בעיה. אני לא שאלתי אתכם על זה עד עכשיו, כי עד עכשיו זה לא היה רלוונטי, אבל מה התקציב של הקבוצה הזאת? יש לי לחש שאני חושב עליו שהוא לא יוכל לעזור, אבל הוא יקר. אם מדברים על תקציבים, אני צריכה, היא מסתכלת על 4,000 גולד. לא! בואו נמשיך. סתם, מה צריכה? אוקיי, בואו נתחיל לדבר על תקציבים. היא מצביעה, היא מחזיקה ביד 4 נוצות שחורות, אלה 4 קינקויים. מה? כן, כן, הם 4 קינקויים שמתו, ואנחנו הולכים להחיות אותם, כי הם כהנים נחמדים וחמודים ו... 4,000 גולד, יא! ערן, רק שיהיה ברור, יש לו 3 נוצות של קינקויים אמיתיים, ונוצה של סתם עורב. כי אף פעם לא פגשתם, כאילו לא ראיתם אף פעם את הגופה של הקינקו הרבי, אין לכם מושג איפה הוא מת. היית יכול לשלוח לי זה בפרטי, אבל בסדר? אין בעיה. זה בסדר. אני אשלח לך בפרטים מאיזה קינקוים שרדו. אוקיי. כאילו איזה קינקוים יש לך. כן, אז באת לדבר על תקציב לפני שהשתהית במחשבה.
כן, אוקיי. יש לנו תקציב, סקרול מנהל את רובו, אבל יש לנו תקציב יחסית נכבד. כמה אתה מדבר על הרבה כסף? בוא נתחיל עם זה ככה. קודם כל זה תלוי בכמה זמן ייקח לנו לאתר את אותו חפץ. חשבתי אולי לקרוא לבעל ברית בין מישורים, אבל... נשמע יקר. אכן. זה יעלה... תלוי כמה זמן זה ייקח, אבל זה יכול לעלות 1,000 זהב לשעה, או שאולי, אני יודע, 10,000 ליום, אבל זה עזרה שהיא חשובה ויכולה לעזור לנו. אז אם תלוי מה, כמובן, מה התקציב, אבל אם יש לנו את זה, אז שווה לנו לשקול את זה. אוקיי. יש לנו את התקציב, אני לא הייתי ממהר כל כך לשרוף את הכסף. אני לא שאני לא מאמין בבני ברית הסלסטיאלס, אבל... בוא נלך על הדרכים שלנו. גם בנצ'ו פוסטיב! מידנייט ואני יכולים לעשות צריקות בעיר. אני זוכר, אם אני לא טועה, ראיתי שיש לה את היכולת לאתר חפצים. בנוסף... אתה יודע, יש לנו כבר כמה חשודים, אפשר להתחיל לעשות דבר איתם. אני יכול לדבר בחשדים. אם לא נצליח, אז נעבור לגישות הגישה שאתה מדבר אליה היא יותר אגרסיבית. אני כרגע פחות בגישות האגרסיביות והשורפות כסף האלה. שיר מתחילה להקפיץ את החרב החדשה שלה ביד ואומרת, אני יכול לטפל בחשודים. איתה לא אגרסיבית שיר. קודם כל אנחנו לא הולכים לענות אף אחד, אבל לפני זה... מה? לא? מה? אוקיי. אני לא אמרתי שום מין דבר על עינויים. אני חושב שזה היה די מרמז העניין עם הענפת חרב תוך שאני מדברת על זה, אבל בכל מקרה, הנקודה שלי, אברוס, אתה מבין את החשיבות של הכתר הזה? אני מבין, ועדיין אני לא ממהר שנוציא כל כך הרבה כסף. יש לנו את האפשרות, אני לא ממהר שנוציא את זה כל כך מהר. רגע, הסילבר אני לא... היא לא השליטה של האזור פה או משהו? כן. אז אני הולכת למקלחת, ביי. כן, לא רציתי להגיד, אבל אתם מסריחים. היא לא מסריחה בי. לא, אני לא מסריחה. שיר לא מסריחה, ומידנייט לא מסריחה, כי כשמידנייט ישנה, שיר היית נקטע אותה עם פרזנטיישן. למי נקטע פרזנטיישן משל עצמה, זה בסדר. בסדר, שיר בלילה ערה והיא מריחה את כולכם, אז פשוט דופקת על כולכם פרזנטיישן, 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 אשם כולם נקיים. כן, בכל מקרה אני חושב שכדאי שנתכונן לדבר איתה ואולי נחשוב על התוכניות שלנו לאחר מכן, אבל אני חושב שזה כשזה מגיע לדרגים כאלה גבוהים, אולי היא אפילו תוכל לסייע לנו כלכלית עם זה, אם אתה... ושאר הקבוצה לא מעוניינים להוציא כל כך הרבה כסף על זה. אני לא מעוניינים, אני לא מעוניינים, אני לא רוצה לעשות את זה כאפשרות ראשונה, זה הכל. ולא כל דבר צריך כסף. חתיכת גרמן. לפעמים צריך זהב. לפעמים צריך זהב. לפעמים אפשר שכנע מישהו להפחיד אותו למוות. אני יודע שלא כל דבר צריך כסף, ולא לך שזה ספציפית צריך. חתולה, יש לך איזה שהם בעיות עם גמדים? את חושבת יש לך... אתם נמוכים מדי, ואם נקרעד מצחוק. את יודעת שאת לא הרבה יותר... שאת יותר נמוכה מאיתנו, כן? אבל אז, יש סיכוי שקלריקים אי פעם יהיה להם הומור? זה כאילו, יש... צריכים להוסיף את זה בדרישות ההכשרה שלהם. מה את אומרת? סקרול פה עם מלא הומור. Oh. הייתי אותו פעם תוקף חבורת גולגלות מעופפות בלי סיכוי לנצח. טוב, כשאת רואה, כשאת רואה אורב מהלך, מנסה לקחת לבד 10 גולגלות מרחפות, זה מצחיק. טוב, בכל מקרה אין להם זמן, זה באמת צריך להתארגן בכל מקרה לפני שנפגשים עם... כן, כן. מישהי בעלת דרגה כזאת, אם תסלחו לי, רגנר גם ילך להתארגן, כלל... לך, תתפתם בזקן, הוא צריך תספורת! הוא פשוט מתעלם והוא ממשיך להתארגן. תבואו בבגדים הכי ייצוגיים שלכם, בכל זאת, לא כל יום אנחנו יושבים עם
אברין על הכתפיים פחות או יותר, וכיסא, בין הכיסא לכתפיים, ומתחיל לעשות לעצמות. או, זה ממש נחמד. נראה טוב. אתם גם שמעת אותה מתחילה לגרגר, אבל... למי שמכם יש פרופישנסי עם דיסקייז קיט? לא פרופישנסי. טיצ'רס? הכי קל זה בדף הדין דיביונד. כן. ונושא גור. תחת טולס. אני חושב שהרבליזם ומדיסין לא, חייתי אולי לשיר יש, אבל אולי אין. גלדיאטור? לא יודע. טוב, אז אתם עושים את מרב המאמצים. אין פה... אין לכם מומחה לנושא. כמה בגדים יוקרתיים עולה? אני חושב ש-15 גולד לסט. 15? כן. כזה פנסי קלוז. חסר לי אחד. אברוס, אתה תרטיל קומיוניקיישן? פל? כן, אני אטיל קומיוניקיישן לפני שאני אצא. אוקיי, דקה לפני שהם יוצאים, אתם ראיתם את מידנייט פול באטל גילד, ואז היא הופכת לחתול. רגע, כשאתה הופך לחתול זה כולל גם את הציוד? כן. זה אותו בסיס של הדרואיד. זהו, ש-15 גולד זה הסף של כזה פנסי קלוז, אבל אפשר יותר אם רוצים. שזה אומר לכם יתרון נהדר, מידנה לא הולכת לדבר ישירות עם סילברנד כי חתול. אני בסדר עם זה. רגע, אני רוצה לוודא משהו. שזה מצחיק כי סילברן היא... אפוסל? בוא נקרא לזה אפוסל של אלת הקסם? אבל מידנייט לא יודע שהיא אפוסל של אלת הקסם? עוד משהו שאתם עושים לפני? אתם רוצים שאני אעשה fly by detect location? locate object? כן, זה טוב, אבל אולי... כן, תעשי לפני שאנחנו יוצאים. אוקיי, שוב. אני יודעת בערך איפה שהלכתם, אתם מראים לי במפה שנמצאת על הזה? כן, אנחנו מראים לה כזה, זה הבית, זה, כאילו... אנחנו מראים לה כזה מסלול של פוטנציה של דברים. אוי, היפ היפ, היא קופצת מהחלון והופכת לציפור ביפה משהו. אוקיי, לעשות מה בדיוק? אני אעוף קרוב לאחוז... באמת? כמה זמן הלחץ לזה? פולימורף שר. לא, לוקייט אובג'קט ואצלי הוא 5-6 שעות. לוקייט אובג'קט 10 מיניץ. כן, הוא לא כזה הרבה. לא, באמת, לוקייט אובג'קט זה 10 מיניץ. כן, לוקייט אובג'קט 10 מיניץ. וואלה. אפקט 1000 פיט. כן, אוקיי. כמה זמן ייקח לי לעוף לשם, בוא נגיד את זה ככה. אין לי פקקים בדרך, אני מזכיר. כן, אבל עדיין זה יהיה איזה 10-20 דקות. אוקיי, אז אני אפ עד לשם, נכנס לסמטה ופשוט מטיל את זה. אוקיי. זה נמצא איפשהו בסביבות הבית? שנייה, Waterdeep Map Players. Oh look, here is a Waterdeep. Ooh, a Waterdeep. איך אני עושה זומין על הדבר הזה? I don't know. Pop out? לא. No. אולי pop out. Pop out. לא. פוטין? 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 טוב, אני אשלוף את המפה יותר זמינה שלי. אני גיליתי דבר עצוב. מה? האוכל שהשארתי על המחבת החמה. זה שאני אוכל ללכת ולקחת חם, מי שיכניס למקרר. אוי לא. אמר לה, יש פה אוכל בחוץ על המחבת.
זה הגיוני, זה מה שאני הייתי גם עושה. אם לא היו אומרים לי, אל תשאיר את זה, אל תכניס את זה למקרר. בסדר, אבל הבנתי לי אוכל. זה וורד, נכון? זהו, אני מנסה לברר איפה זה בדיוק. יש לך את הרחוב? מה? יש לך את הרחוב? מה שם הרחוב? תגיד ליואל את שם הרחוב, פשוט. אני לא זוכר. מישהו יכול להלוות לרגנר 1 גולד? שור. תודה. ניתן לי סורק אליך המטבע. אני תופס את זה ואומר, את יכול גם למסור את זה, את יודעת. שיר שומעת את זה. אני, מה זה ציפיתי ממידנייט להגיד משהו, and buy yourself something pretty. עכשיו שיש לו 15 גולד, הוא אשכרה הולך לקנות בגדים מכובדים. אבל כאלה שאתה יודע, יכולים להשתלב עם השריון, שאתה אפילו יכול לשים מעל השריון. לא, הוא קטוני, נחמני, אבל היא לא מבריקה. אוקיי, את היציאות האלה של זה. היא לא שם. רן שלח את זה בתור לינק. לי משהו באגודל. וואו, זה מפה נפלאה. לא מכיר את זה? זה מאוד נחמד. יש כאלו לכל מיני מקומות. סיבור זה למעלה משמאל. כן. ואני משאר אחד הבתים עם הגינות, אבל צריך לעבור בעיניים. איזה נחמד. רגע, בסיבור זה המקום כל המתקנים וזה, מגלשות מים? זה ליד... שחר, אם היית שואל האם זה הזה עם הנמל, זה היה יותר הגיוני. רגע, איך קוראים למשפחה? קרסנדר. אוקיי, זהו, זה נקרא פייר גירונס פלס. זה מה ש... איך? מצאתי קלנסטר וילה. זהו, הקסלנטרון וילה היא במקום אחר. מה שנקרא קאסל ווטר דיפ היא יותר פור שואו, היא יותר אזור היסטורי. האקשואל סיטי הול נמצא בפייר גירונס פלס, שהוא עדיין אחוזה מרשימה. לא, המשפחה אני לעקוב אחריה. כן. הקאסל אנטון וילה נמצאת בסי וורד, כן. כן, כן, עם האצבע עליו כרגע. אני רואה איפה זה שם של... זה יפה, המבנה במפה הזאת היא מאוד דומה למפת השטח האמיתי, הרשמית. דיימונד סטריט פינת דזלרין. כן, דלזורין ודיימונד. וכן, זו כל השטח הזה, כל השלושה בניינים והגנים, זה הכל האחוזה. אוקיי. יש מעט מאוד כאלו בסיוורד. מי נטו בסיבוב עם הלחש שלה בעשר דקות, תראי לראות אם זה בתוך הבית. אתה לא קולט. לא קולט את זה מבפנים. תן לי רגע אחד, אני רוצה לוודא משהו לגבי הלחש הזה. אתה רוצה שאני אזרוק עליו? אני יכול למצוא אותו מהר. החלטה שלך. בלה בלה בלה, as long as you have seen it up close within 30... at least once, אוקיי. Within 1,000 feet of view, it's in motion, you know the distance. אוקיי. כן, לא מוצאת את זה בפנים. לא קולטת את זה מהווילה. ניגשת דוח לאחד השומרים. בתור ציפור. לא, לא, היא נחתה איתי ללחש, היא בצורת half human שלה. אוקיי. שלום. אוקיי. אני פמיליה של מדגות. הוא מחפש משהו שאיבדנו. הוא נראה כמו כתר. האם ראיתם אותו מטייל בתוך אחוזה? לא. No, go away. אפשר להיות נחמד ולהגיד לא גם. מיד נתמת למישהו להיות נחמד. אני לא הולכת בשום מקום. פשוט שניהם מסתכלים עלייך ככה. כן או לא? לא. אתה בטוח? כן. אז כן. לא. תחליט, כן או לא? אני
יש דרך לאנימל מסנג'רס להיכנס? אני לא יודע על מה את מדברת. זה קסם שהופך חסר חיה בשביל להעביר מסר. טוב. האם יש איזה כניסה לחתולים, כלבים, נצים, יונים פנימה בשביל להעביר מסר? לא, אף אחד לא נכנס, אלא אם כן אדונים, אדון ואדונית קסלנטון רוצים שהוא ייכנס. עכשיו לכי פה. מצחיק. מידנייט שמה ארבע צעדים הופכת לבאז ואפה משם. שים לב שהם הביאו למידנייט לופול. שמי שמצליח להיכנס, זה מי שהם רוצים שייכנס. אז אם היא הצליחה להיכנס, רוצים שהיא תהיה שם. יוני! אם את מסתכלת לאחור, את רואה שהם לא... זאת אומרת שזה... אולי הפתאומיות הפתיע אותם קצת, אבל לא נראה שהם מייחסים לזה יותר מדי חשיבות. אני עושה סיבוב, ועובד, מסתכל חלונות ודברים כאלה, כניסת חלונות למטבחים, דברים, כל מיני. אוקיי, יש כמה חלונות, בקומה הראשונה, בקומה השנייה. לא, סליחה, בקומה הראשונה... רגע, מינט הולכת משם על הדרך, הופכת לציפור וממריאה משם ועושה סיבוב בתוך... ממריאה, עושה סיבוב גדול וחוזרת להסתכל סביב. בתוך השטח, בתוך האייר ספייס של האחוזה? כן. גלגלי סטלף עם כריזמה. עם כריזמה. כן. מה זה היה באסאסין קריד? אף דימון! אף פלוינג דימון, מה זה היה? מה? אחד מהאסאסין קריד עם אציו שאתה פותח את המכונת התעופה של ליאונרדו דה וינצ'י. אתה מסמך אקסייטי זה אותו דבר, אני עושה סטל ומורים. אוקיי. 20. אוקיי, אז כן, יש הבניין של הכניסת עובדים הוא חד-קומתי פשוט, לא רואים את זה יותר מדי, בבניין השני יש חלונות בקומת קרקע, אין בקומות העליונות, אין בקומה השנייה, יש בקומה השלישית, ובבניין המרכזי אין חלונות בקומה הראשונה, זה הכל, הוא די צמוד גם ל... לחומה המרכזית, לחומה הרקפית, ויש חלונות בקומה השנייה וגם בקומה השלישית. אוקיי. חלק מהחלונות הם זכוכית, חלקם הם תריסים, חלקם הם בגודל של לא הרבה יותר מחריץ חצים. אוקיי, מינט רואה איפה שהעובדים נכנסים ועובדים, היא נוחתת והופכת ליומנואיד וניגשת לעובדים. כרגע את לא רואה עובדים, אבל יש, את יכולה לשים לב שיש שני, יש לך, יש שלושה סטים של, של זוג שומרים כמו בחוץ מסתובבים בשטחים החיצוניים. אני מחפש את המטבח. אתה מטבח. כן. ויהיה לו תמיד דלת החוצה כי אספקה וציוד. רגע אחד, hold that thought. הבעיה העיקרית שלי עם הרפתקות D&D, מי שבונה אותם לא חושב על אדריכלות. לא, דווקא השקיעו בזה, והדברים האלה קיימים כבר הרבה זמן למען האמת. הסטים האלה ספציפית של מיקומים האלו קיימים הרבה זמן. כן? לדרוס כל אין עמודים באמצע החלל. הוא פורס לי, פיזית, המבנה, כי אין לו עמודים. רגע, איזה? It's magic. כל במאנר, יש לי אותו במודל פלסטיק. אין לו עמודים באמצע חלל, הוא פשוט קורס פנימה. יש? אתה מדבר על הקומה הראשונה? יש להם שניים שם. לא, אין לו, במרכז העולם אין לו עמודים. עובדה משעשעת שאני אבדוק לאחר המשחק. אוקיי, איך שזה נראה, יש
זה אומר, גלי פרספשן, לפני שאני אומר לך מה יש ומה אין. כן, you need to earn it. יש לך יתרון, לא? כן, אני בז. זה מה שאני מחפש בדיוק עכשיו. גלגלת רגיל, אתה צריך לגלגל עוד דדי 20. מה? הוא לא גלגל כלום עדיין. לא, לא גלגלתי. זה היה סטלף. נכון, פרספשן זה בטח יהיה בלתי נראה. אני חושב שיש באז ב-D&D. אין באז, יש יש איגל. כן. איגל. איגל. אוקיי. We can do eagle. Inside plus a wisdom שלי. Perception. Eagle plus coming. Perception, כן. Perception וכמובן יש לך בונוס יותר טוב ל-wisdom. פלוס 4 ולי יש. סלפשן שלי הוא... שמונה סך הכל. יש לי פרספשן... יש לך יותר וויזדום ויותר פרופישנסי, לא? לא. כן, יש לך. כן. רגע, עוד אחד. 12 פלוס... למה פלוס 7 ולא פלוס 7? פלוס 1, טוב שיהיה. כרגע אתה לא רואה, כרגע מין את לא רואה תנועה פנימה החוצה או בתוך הבניינים חוץ מהשומרים. אני לא רואה שום דלת שאני מתגרד בה, יש כמה דלתות שאפילו יש כמה דלתות פנימה והחוצה כל מיני צדדים של כל הבניינים, לא מסוגלת להבחין מה מהם זה מטבח או כניסת עובדים או whatever. אוקיי. אני נוסד במקום שהשומרים לא הראו אותי, כי תכלס אני רואה אותם יותר, כי אני גבוה מהם. כן. והופך לחתול. אוקיי. ומתחיל לחפש משרת בלבוש לא משוריין. אוקיי, שנייה. מה אחרים עושים לפני הברנץ'? כמו שאמרתי, רגנר, מה שהוא הולך לעשות, הוא הולך לקנות בגדים מפוארים. אם יש כאלה שאפשר להלביש אותם כאילו על שריון או משהו כזה, כדי... שום סיכוי. אתה לא תמצא שום דבר שהוא יחשב כפנסי, ואתה יכול לשים אותו על פלייט. כן. הפלייט עצמו יכול להיות פנסי. כן, זה כן. אבל אז יראו שאתה בא לבוא שריון, ושריון אמיתי, לא משהו שסתם אמור להבליט לך את האבס. הבנתי. אם אתה רוצה ללכת לחפש מיסטרל שרט, זה יעבוד. זהו, אז השאלה, האם זה אפשרי? ברמה העקרונית יש לי כבר מיסטרל, לא עוד מיסטרל, סליחה, אדמנטיינט פלייט, כי זה השריון אדמנטיינט פול פלייט. אז השאלה האם אי אפשר לשים אותו ועוד משהו שיראה כאילו זה פנסי או שיהיה חייב להוריד זה בשביל לשים משהו אחר שיהיה פנסי. זה נשמע כמו גמרי בהתנגשות פנימית. מאפריל, אדמנטייט, אדמנטייט, מאפריל, מה אני עושה פה? ממש. אוקיי, יש... מכניקלי ספיקינג, יש חפץ שנקרא מאפריל ארמור. Mithril is a light flexible metal and a mithril chain shirt or breastplate can be worn under clothes. אלה הגדרות הספציפיות. הבנתי, אבל... אתה רוצה ולקנות את זה. אם אתה רוצה, אתה יכול ללבוש כמו שיר, Cloak of Many Fashions. Cloak of Many Fashions? כן. חבר'ה, רוב הסיכויים... אתה מדבר על Cloak of the Sky? לא. לא. אבל רוב הסיכויים הייצור הזה יהיה מסוגל לראות דרך רוב האשליות שלכם בכל מקרה. כן, so... זה לא אשליה, זה גלימה שמשנה את הצורה שלה פשוט. כן, אבל הוא כן אשלייתי. איזה ייצור? הוא טרנסמוטיישן או אילוז'ן, כאילו אין לך הרבה... על איזה ייצור אנחנו מדברים? טרנסמוטיישן לפי מה שאני אומר. זהו, ה-Cloak of Many Fashions היא לא אשליה. היא לא אשליה, היא משתנה בעצמה, היא טרנסמוטיישן. היא פשוט תמיד קלוק. כמה עולה דבר כזה? מה? Cloak of Many Fashions. זה common item, הוא אפשר ללכת לעשות כסף. זה היה איזה 100 זהב. 100 זהב, אבל הוא לא מסתיר לך שריונות. נכון.
אבל אתה יכול לגרום לזה לראות הרבה יותר פנסי. אוקיי, אפשר להלוות ממישהו מהזהב ואני אחזיר לו מאוחר יותר? אבורוס כזה בא, פותח את הבור, כזה, אתה רואה אותו עולה למעלה, כזה, ואז כזה חוזר וכזה, הנה 200. אז זה 130, כן. זה אחד, זה קומון אחד. תראה לך, תרשום את זה על החשבון שלי, ונחשב אחר. שמתי בנוטס, כן, בג'רנל, תחת ג'נרל יש לכם עכשיו את המג'יק אייטם קטלוג, שתחציעו לזה, והוא מראה לכם את הקטלוג המלא. סקרול מגיע, נותן לך דף, מביא לך את ודיו, ואומר לך, תחתום. אני מסתכל, רשום שם בטח על 200 שזהב, בלה בלה בלה. לא, רשום, אוסף, כאילו זה רשימת דפים על הוצאת אחריות, פיתוח רפואי, כל העניין של קבוצה בירוקרטית. אני רואה שזה הדוח החוזר הסטנדרטי לרפתקנים מתחילים. שור. הוא פשוט חותם חתימה מסוגננת כזאת, אתה יודע, רגנר עם הר מסולסלת, טק טק טק. יום יבוא וסקרול ייקח את כולנו לבית המשפט ויוצאים מאיתנו מיליוני מטבעות זהב. על ויתור ביטוח רפואי ועל כל ממון שאתה מקבל אמור להיות מושקע בחברה נגד רעידות אדמה כלשהם. קודם כל אני לא דואג מביטוח רפואי, אני קלריק. זה אחד. נוגע לרעידות אדמה, זה לא היה בחוזה. אני מודע לזה שזה לא תקף בבית משפט וכאילו לסתום על כל דף בנפרד וזה תהליך, לא יכול לחתום וכל טענות שיש לך צריכות לעבור דרך ארביטריישן. אוקיי, קודם כל הפאסיב פרספשן שלי זה 19, אז כנראה אני קלטתי את הדבר הזה. סקרול עושה עסק לביטוחים נגד רעידות אדמה, אז אם יהיה רווחים אותה חלק מהרווחים, הרשום שם כאילו שזה גם חלק מהרווחים, זה כאילו סוג של השקעה. למה כולם כאן מחויבים להשקיע ב... איך קראת לחברה, יואל? קוואקס למה כולם כאן מחויבים להשקיע בחברה קוואקס קוואקס? אני מקווה שאני מבטא את זה נכון. נכון. אני מסתכל על כל השאר. אל תסתכל עליי. אתה כאילו שיר עדיין באמבטיה פשוט, יש את מלודי לידך פשוט מסתכלת עליך כזה עושה. אבריל? לא חסר לאנשים פה כסף אף פעם, אני סומכת על היצור הזה. טוב, בסדר, אם זה מה שצריך. והוא חותם על הכל ומביא לסקרול. טוב, אז אני לוקח את ה-200 גולד, ואני כבר מבזבז 100 גולד על... 130. 130? כן. טוב, אז אני מוסיף לעצמי עוד 70 גולד. ואני רושם Clock of Many Fashions. אוקיי, מעולה. רגע, יש את החפץ הזה כאן? כן. אוקיי, קול. אני אוסיף את זה, ואני רוצה לעשות עוד משהו אחד לפני שאנחנו יוצאים, אז תעשו את מה שאתם רוצים, ואז תגידו לי מתי אנחנו עומדים לצאת. כן, מה עוד אחרים עושים? אתם רואים את שיר אחרים בקחת מאוד ארוכה יורדת, עם השריון שלה ככה בידיים, מטלית, חומרי פוליש בערימה מעליה, עם ארבעה מגנים, פשוט מתחילה לשבת ונקות אותם ואומרת, רגנר, אתה יכול לעזור לי פה עם עבודות הצבע, חלק מהסמל הקדוש טיפה דעה? יש לי צבע אדום בשביל זה? או, בהחלט, בהחלט. והוא מגיע ומתחיל לעזור עם מה שצריך שם. אבריל ואברוס משהו? לא, אברוס דואג שהמדים שלו נקיים, יפים. זהו, לא צריך יותר מזה. אוקיי, אז לפני שיוצאים, רגנר עושה את הדבר הבא. אני אנסה להפעיל Divine Intervention בשביל להבין מי גנב את החפץ. תמתין עם זה. תזכור את זה, תמתין.
מה מידת מנסה להשיג תכלס? בשביל לא לבש את כולם יותר מדי. מידת מנסה לרב משרתים באחוזה. מנסה לעלות בה, למצוא משרת ולעלות במשרתים עד שהיא תגיע לרב משרתים, ואז לשגע לו שמדגות רוצה להגיע למסיבה הזאת. הלצום של אלון של וואי וואי או וואי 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 היא טקניקלי היא הפמיליה של מדגות אז היא אני בתור פמיליה באתי להעביר הודעה, מדגוף רוצה להיות במסיבה. מי לא רוצה להעביר? עכשיו יואל, תחשוב איזה מערכות הגנה יהיו שם כשאנחנו נגיע. אני חושב שמדגוף הוא מדגוף, אני לא הייתי מעלה את מערכות הגנה כי זה לא יהיה רלוונטי מול מישהו כזה. מסבוס תקציבי סתם. אוקיי, אז בהנחה ומידת יכולה... אוקיי. הבניין המרכזי יש בצד השני שלו, בצד הפנימי, מדרגות שעולות לאורך הקיר, לגובה הקיר, לאיזשהו מרפסת קטנה שמקיפה חצי מהבניין עד החומה החיצונית, ואיפה שה... רגע, כן? כן. תוך כדי כך היא מסיירת במבנים ומוציאה עין נתונים, אבל כן. ויש יש דלתות מהקומה השנייה להיכנס, אז אני מניח שמינית יכולה פשוט לנחות על זה ואז שם להפוך לחתול? כן. אני רק רוצה לומר, זה מה שהיה יכול לקרות למידנייט? מה? שלחתי פה בצ'אט בדיסק. אוקיי, אני אסתכל אחר כך. אני לא יכול לעבור ככה סתם לצ'אט באמצע שאנחנו משחקים. אני תוהה מה לעשות כי החלק הזה זה עוד משהו שאני צריך לעבוד עליו. אתה יכול פשוט שהרב משרתים יפתח את הדלת ואז אתה לא צריך לחשוף שום טריטוריה וזהו. שאתה יכול אחר כך לומר מידנייט את ראית את האזורים פה, את יודעת ששם יש חדר, פה יש חדר. כן, slightly more complicated than that. אני רגע לראות מהר אולי אני יכול לפתור את הבעיה הזאת. אני חושב שפשוט הדלתות האלו נעולות ולא יכול לקחת סתם לפתוח אותם. אוקיי, אז מידנייט תתפוס פינה בשמש ופשוט תלך איתם חצי שעה בשמש על המרפסת שלהם. אוקיי, את יודעת שהזמן לפגישה מתקרב? כן, יש לי 3 שעות. אוקיי, חצי שעה, יש לי חצי שעה לנו, אז אני אחזור, יש לי מספיק זמן. אוקיי, מה, אם עוברות עוד שעתיים, אז מה? לא, אני יושנת חצי שעה, הופכת לציפור וחוזר. אוקיי, את כן יכולה בזמן הזה לשמוע תנועה מבפנים, זאת אומרת, יש אנשים זזים בפנים, קשה להבין בדיוק מה הם עושים, אבל המקום הזה... חי ופעיל, הקרקוש מלמטה של השומרים הולכים הלוך חזור, את רואה שהם הם לא פוש אובר, הם לא סתם עושים going through the motions, הם מסתכלים אחורי עצים, מוודאים שאין פינות חשוכות, שמדי פעם ככה מסתכלים לתוך הגינות פרחים, אחד מהם
כנראה סתם בשביל הקטע, אפילו לוקחת אחרי, מסתכל לתוך המזרקה כדי לראות שאף אחד לא, שהכל בסדר שם, וכן הלאה וכן הלאה. הם מקצוענים. אוקיי. וזהו. הם לא מספיק טובים, חתול עבר את כל המזרקה שלהם. You did roll pretty good stealth, I'll give you that. הם לא חושדים בחתולים שישנים להם על הגג. לא, העניין הוא שמבחינתם, גם אם אתה רוצה להתעמק בזה, אז הם הסתכלו על הציפור שעפה ונחתה על המרפסת וכזה, טוב, זה מקום גבוה, זה קורה, ולא יחסו לזה את החשיבות, ואף אחד לא באמת יצא למרפסת לבדוק אם יש שם חתול, או עדיין ציפור, או whatever. הם כאילו חושבים, אם הציפור מלשלשת שם, זה לא עבודה שלי. כן, יש משרתים בשביל זה. אז אחרי שעה בערך מן ההתאחדות, היא מדווחת שהיא לא מצאה שום זכר פינג קסום לחפץ, אבל דברים יכולים להגן על זה. גם יש שם פעילות, כנראה הנעולה, השומרים שלהם עושים עבודה מכובדת, הם לא מצפים שדרואידים יחדרו להם לשטח, אבל מכובדת. אם אנחנו רוצים לנסות להיכנס למסיבה והיום, כמה ימים הקרובים אני יכולה להגיע ולהגיד שהאדון שלי רוצה להגיע למסיבה? זה עוד אפשרות, אבל אנחנו נדבר היום עם סילברהנד ומישהו יכול לסדר לנו הזמנה, אני מניח שתהיה... מקסימום, אני תמיד יכולה גם להשתגר בפנים לפני ולראות אם רוצים לדבר איתי, ואולי אפשר לסגור איתם איזשהו עסקה. זה נשמע לי... טוב, אוקיי, מה שאת רוצה, שיר. אני פשוט לא רוצה שנתנו אותם מחדיות. שיר רוצה לתפרט פנימה לתוך אחוזה פרטית. אני לא רוצה זמן על המסיבה שלכם. שיר, אם היינו במבוך, הייתי אומר יאללה, go for it. פה קצת יותר קשה. שיר, גם שיר עד עכשיו should know the code of Waterdeep. Yeah. The novels. החוק של Waterdeep שומר עליהם יותר מאוכלוסייה כללית. זהו, כנראה שאם מישהו מטיל לחש נגד נובל וזה לא מוצדק בצורה מטורפת, הם כנראה יכולים פשוט לבקש באופן נחמד מהמשמר להוציא אותך להורג ואף אחד לא יגיד כלום. אם הם ישרדו לספר את זה למשמע. אתה חושב שמישהו ישרוד אם בשיר ותנהגים זה לא יפה, כאילו. כן, אם ישרדו. אוקיי, איך אתם מגיעים? מידנייט, בזמן שאת יושבת מדברת, קחי תחבריקי את המגן הזה. המגן מסתכלת על איפה, עושה כדור מהבד השומני וזרקת לך לפרצוף, כאילו. ספוח. ערן? כן. קודם כל, לפני שיוצאים, שאלה. האם אני יכול במקום הקלוק למצוא Head of the Sky? שהוא uncommon. כן, זה יהיה קצת יותר מסובך. זה יכול לקחת הזמן. אז זהו, אם אני אמצא עד הפגישה, אז תגיד לי, אם לא, אז סבבה. אני רק רוצה לדעת אם זה אפשר למצוא עד הפגישה. אוקיי. עד שעה לפני, כי זה גם attunement, זה דורש attunement. כן, זהו. אם פספסת את ההתחלה, אז אמרנו שהחיפושים הנוכחיים יסתיימו לפי המערכת הקודמת, החיפושים הבאים יהיו לפי המערכת החדשה, ולפי המערכת החדשה אין לך שום סיכוי למצוא את זה ביום אחד. Fair enough. אוקיי, אז אפשר פשוט להטיל את ה-Divine Intervention לפני שיוצאים? אתה צריך להוציא 11 או פחות, נכון? כן. מה אתה מבקש? אני מבקש לדעת מי גנב את הכתר של אבריל. את הידע מי גנב את הכתר. זהו, דיוויין אינטרוונשן כן מוגבל למתי אפשר להשתמש בו ואיזה מצבים. תראו על זה קודם לפני שאתם... אוקיי. Beginning at 10th level you can call on your deity to intervene on your behalf when your need is great. Imploring your deity's aid requires you to use your action, describe the assistance you seek and roll a percentile dice. אוקיי, אז זהו, אתה באמת צריך לבקש, עזרה, you need to ask for a thing. אוקיי, אז אני מבקש את ה... Not necessarily a physical thing, but you need to ask for a thing.
אוקיי, אני מבקש את העזרה לדעת מי אותו אחד או אחת שגנבו את הכתר מאבריל. לגלות, את העזרה לגלות מי זה היה. תנסח את זה שאתה פונה לאל, בוא נתחיל עם זה. גם זה. לא, מה שעשה הרגע... זהו, לקלריקס, הקלריקס אינם פריס, אינם אקולייטס. יש להם מערכת יחסים הרבה יותר צמודה לאל. וזה נכון שנהוג להגיד שהקלריק works for their god, at one level cleric, the god works for them. אבל עדיין, אתה סוג של, ה-Divine Intervention הוא סוג של תפילה מיוחדת לאל. זה אני יודע, קודם כל תיארתי לך מה אני רוצה להשיג מהקסם הזה. ואתה כבר אמור לדעת שהניסוח והמיקום הבדיוני מאוד חשובים לי. לא, סבבה, אני רק תיארתי לך בתור שם, לא עשיתי את זה כרגע, אין-קרקטר. אין-קרקטר, רגנר, הולך רגע לחדר שלו, הוא סוגר את הדלת, הוא עוצם עיניים ואומר ככה: מורדין, אם תוכל, אני אשמח מאוד אם תוכל לעזור לי במשימה הנוכחית. נגנב חפץ יקר וחשוב מאוד לעומת הגמדים כולה, ולכן אני פונה אליך. זה לא עניין של מה בכך, וכמה שיותר מהר נוכל למצוא את הכתר, ככה יותר מהר נוכל בחזרה להחזיר את הגמדים אל מולדתם העבודה. ועל כן אני מבקש את עזרתך למצוא את הכתר העבוד ולדעת ולתת לי בעצם את הידע מי הוא זה, מי הוא אותו אחד שלקח את הכתר. אני אמשיך משם. גלגל דיוויין אינטרוונשן. אורייט, תגיד תודה שאני לא הדי-אם שלך. אחר כך אנחנו נדבר מה יואל היה עושה, אבל בואו נראה מה הגלגול. אוקיי. נופ. נופ. אתה יודע... אני הייתי ממש 61. אתה... כשאתה... בכל בוקר אתה מתפלל למורדין בשביל לקבל את הקסם שלך, בשביל לקבל את הלחשים שלך. זה יותר כמו... זה עניין של... זה עניין מאוד יומיומי מבחינתך, אבל זה עדיין סוג של פנייה ישירה לאל לקבל, לקבל ממנו כוח. ואתה יודע שאתה מקבל את זה. לא הייתה לך... תמיד היית מאוד נאמן, ותמיד עשית כמו פעלת כמו שצריך, וקיבלת את העקרונות, ולא היה לך שום בעיה. אתה שמעת לפעמים על פלדינים וקלריקים שעשו דברים נוראים, ובגלל זה איבדו את הכוחות שלהם. זה אף לא קרה לך, זה אף לא חשבת שזה יקרה לך. אבל אתה יודע שלא לכל תפילה אל עונה. וגם לא, ולזאת, הוא לא עונה. קיצור, אתה אומר לי לנסות יום למחרת. המזכירה עונה לך, אנחנו בעומס היום, תנסה לפנות מחר, אולי הוא... לגמרי. תוכל להגיע. לגמרי. Please try again later. Goodbye. אתה כזה... אתה מקבל כזה תשובה מנטלית מדיבה. אנחנו טיפה עסוקים פה, מדיבה. אוקיי, הוא רוצה לבדוק את המסירות שלי, אני אנסה שוב מחר. ואני יורד למטה, אוקיי, אני מוכן. אני אומר. איך אתם נוסעים, איך אתם מגיעים? הנה, בוא נלך לשם. לכם יש מטטים, לי אין, אז אני אשתגר לבפנים. לי אין מטטה. לא. ארוכים הגמדה. שיר, אל תשתגרי. אמרו להגיע לשם למעלה, אני אשתגר בדרך האוויר. תשתגרי, בואו. תשתגרי בחוץ. יש מדרגות סביר נניח? בואו נלך למדרגות. אז למה, רגע, אבל היה כתוב שהשטח האווירי יאפשרו לנו לעבור דרכו, אז אולי מעדיפים שלא נגיע דרך המדרגות? העניין הוא שלהשתגר זה להופיע פתאום מול אותו בן אדם, וזה יכול אולי להיות יותר מטריד מאשר לראות מישהו מגיע. אולי תשתגרי מחוץ לבניין, נפגוש אותך שם? לא, היא צריכה להגיע לבניין קודם, ואז להשתגר למרפסת. נגיע לשם, נעלה אותך במטטל למעלה, לאט לאט ומכובד, ולא להשתגר בזה. אבריל! We need a courage. זה
יש לנו כסף לדברים האלה? לא, אנחנו צריכים כרכרה שלנו. אם את הולכת להגיע למסיבות לאצולה, את לא מגיעה ברגל או על מטאטא. למה הדברים האלה עולים? כמה כרכרה עולה? אני מאמין שאפשר לזכור כרכרה. אוקיי? לא מהסוג של החציר שאתה מחזיק. אני מאמין שאפשר לזכור כרכרה. אנחנו מדברים על קאריג' זה עולה מהזהב. כן, יש לכם, אמרו לכם גישה לאנשרידיון שמסביר איך דברים עובדים בווטרדיפ. אנחנו לא צריכים לקנות את הפרה בשביל כוס חלב, אנחנו יכולים פשוט לקנות כוס חלב. היא לא אמורה להזכיר כרכרה שהם ידעו שהיא מוזכרת. היא צריכה להגיע עם כרכרה. היא יכולה להזכיר את הסוסים, אבל היא צריכה כרכרה. אבריל כזה להיות מתעקשת, בטח אני צריכה כרכרה. אופיל, אחד מהשניים. לא, זה קטן מדי. אוקיי, אין לנו מי שתחזק את זה כרגע, הכרכרה והסוסים. אני צריכה אבל. סוסים, כרכרה. כמה אמרתם כרכרה עולם? 100 זהב? כמו החולצה שאתה לובש כרגע. זהו, אם אתם רוצים לזכור כרכרה, כרכרה פנסי. בילד רוצה לקנות כרכרה. ואנחנו תמיד יכולים להשתמש בפנטום סטיד בתור סוסים, לא? כן. אבל אם אתם רוצים לזכור כרכרה פנסי שתראו אין סטייל, עדיין יהיה רק לזכור אותה ליום, אבל זה יהיה סדר גודל של משהו כמו 3 גולד רק על הכרכרה עצמה, לא כולל כרכרה ונהג, לא כולל משרתים או שומרים או דברים נוספים שאתם רוצים כדי לראות יותר פנסי. מידנט, אני מאמין שלהזכיר כרכרה לערב אחד זה מספיק טוב, זה לא שבודקים, זה לא שהאצילים בודקים כל כרכרה של מי היא רשומה. אני מסכים מידנייט, אני חושב שאבל לאירועים היותר גדולים אנחנו כבר נקנה כרכרה, כרגע אין לנו איזה חשיבות. אנחנו רק צריכים להגיע, אבל בפעמים הבאות אם אנחנו הולכים למסיבות או דברים כאלה, כן, אנחנו נקנה כרכרה. כרכרה, נביא סוסים, נעשה את זה מסודר ויפה, אם אנחנו צריכים לשמור על זה. בשביל לפגוש את סילברהנד כרגע, יודעת שאנחנו לא אוהב זה. בסדר. להגיע עם כרכרה פאנסי ופנטום סטיד זה מגניב. שום. אין לי בעיה, בכל מקרה. תגידו. הולכים עפים זזים לכיוון סילברהנד. תגידו, כרכרה מכילה קצת מטל? אתה רוצה לבנות כרכרה עם מתכת? אתה יכול. בוא נגזרה. גלאס, לא. אוקיי, הסיבה שלא עושים את זה, זה כי זה כבד, וקשה לסוסים. אבל אם זה פנטום סטיד... לא, אבל אתה יודע, אתה לא חייב שהכל יהיה מתכת, אפשר רק, אתה יודע, נגיד השאר, כאילו מלמעלה... בדרך כלל, תקנו אותי אם אני טועה, אבל הכרכרות יהיו בנויים גימורים מתכת, רק בשביל להחזיק את הקורות עץ. מעולה, אז אם תתנו לי 100 זהב ושעה, אני יכול להכין לנו כרכרה. זה עומד בתוך הדיביין זה שלו. זה עומד בתוך, זה עומד בתוך הצ'אנל דיביניטי שלו. רגע, רגע. זה בתוך הצ'אנל דיביניטי שלו. כן, רגע, נסתכל על זה שוב. צ'אנל דיביניטי, ארטיזנס בלסינג. כלום, סאם מטל. אתה לא חשבת שנכין עם זה כרכרת פנסי, אה? Yeah, sure. אבל רגע, אין לזה הגבלת זמן או משהו? זה שעה להכנה, אתה משתמש בחומרים, אתה מייצר את החפץ, ערן. אבל זה לא מתפרק על משהו אחרי זה? לא. טוב, אם אתה רוצה... זה כמו שיצרנו את הדלת. אם אתה רוצה... אני אוהב את זה שאנחנו שפשוט רגלר יוצא עם 100 מטבעות זהב, מתחיל לדפוק באוויר, ואחרי שעה אין מטבעות זהב, יש כרכרה מפוארת. אבריל, תהיה קרה, רגע, הנה הקטרה של אבריל. בבקשה, הביטו בנפלאות האל. איפה אתה עושה את זה? אז ככה, אני
אני מכין את, אני שם את המטבעות זהב בצורה כאילו של קרקרה לרצפה, אתה יודע, משהו כאילו ככה, ככה וזה. איפה פיזית? אה, פיזית זה מחוץ, מחוץ לפונדק, יש לנו שביל של זה. מחוץ לפונדק שלכם? זה המרכז של טרולסקול אלי, זה מקום שהוא, הוא לא שוק סוען, אבל יש שם תנועה. אוקיי, האם יש... אוקיי, קודם כל שאלה, האם... מה הגודל שאנחנו רוצים לקרקע? אנחנו רוצים גודל סטנדרטי, נכון? עכשיו, האם יש שביל שהוא פחות... שביל משני שהוא פחות... במאה זהב אתה תקבל משהו סטנדרטי. לא, אתה... טרולסקול אלי צמוד... מאחורה שלה צמוד לבניין הבא, ושלוש הצדדים האחרים שלה זה או שניים על טרולסקול אלי עצמה, או אחד לרחוב המקביל. מי השכנים שלנו? כי לפי המפה יש לנו בתים שכנים, מי השכן המסכן שלנו? אני לא חושב שזה מיוצג או שחקרנו את הנושא הזה. אני חושב שיש מולנו איזושהי חנות. זה אדם מאוד ממורמר. אתם מכירים חלק מהאנשים שגרים שם וחלק מהחנויות שפועלות שם? אבל מי שצמוד אלינו הביתה אף לא בדקנו מי זה. נכון. אוקיי, אם... מגלים שזה כזה אלסטר. היי. לא, אתה דופק, יש איזה זקנה מסתכלת עליכם. I hate you. ביומיים שאתם נמצאים בתוך הזה. טוב, אוקיי, אז מה שאנחנו עושים פשוט, אוקיי, אני פשוט יוצא מחוץ לזה, אני אומר, יש לנו איזה כמה קונוסים לשים מסביב לאזור שאני עובד לו, ואיזה שהם משהו זמני. אתה יכול לבקש שנייה את הנגריה? רגע, שנייה, יש לנו פונדק, זה פונדק למעשה ושאנחנו נושבים, אין שום מקום להכנות סוסים? לא, זה לא פונדק, זה פאב. פאב. והוא לא פאב כזה גדול. אבל כמו שאל אמר, יש נגריה, לך, תן לו חצי מטבע זהב, תגיד לו אני רוצה לשעה לקחת את האזור פה. הוא מרוויח על זה כמות פסיכית לחצי שעה, זה השעה הזו. מי? יש את הנגר. כן, יש לו סדנה. כן, להשתמש בשטח של הסדנה, ואז מוציא את זה מהסדנה. לא, לא, היא קטנה מדי. סדנה קטנה מדי. הוא מייצר ארונות ואולי קשתות למי שצריך. הוא לא מייצר כיכרות. טוב, אני פשוט נצטרך לעשות את זה בחוץ. פשוט שימו כאן עובדים, שאלת של כאן עובדים. אוקיי, ופשוט, אתה יודע, סוג של חבל, אתה יודע, ששמים כזה סביב האזור שאני עובד עליו. בוא נגיד שומרים חנייה. יש למידנייט אפילו חבל שמחזיק את עצמו באוויר. כן, נכון. יש לי דמות סופר גיבור למשחק ששחקתי משחק אחר, שהקטע שלו זה שהוא יוצר דברים מעין. יש לו פאורפול והוא יוצר דברים מהחלקיקים הבסיסיים של היקום. אז איך שאני מתאר את זה, איך אני חושב על זה, זה שפשוט, דבר ראשון, הווייר פריים כזה קורם עור וגידים, ודרך ככה קצוצו הכללי של מה זה, ואז ככה דברים התחילים לבלה בפנים, ואז כזה פלאש של המילוי, פחות או זה מה שאני חושב קורה כאן. כן, זהו, אז מה שקורה כאן זה כזה, מידנייט שם את החבל שצף כזה ככה, כמו שאומר חנייה כזה. אני אומר, אני צריך שמישהו יעמוד כאן ויסביר לעוברים עכשיו במידה וישאלו שאלות, כי אני אעסוק בלעתיד עצם. איך שאני מדמיין את זה, זה כשאתה מתחיל עם הפאבריקייט, מה זה לא יהיה שדומה לך, שהדבר הראשון שקורה זה שהמטבעות שהזהב שאתה מייצר, שאתה לוקח, נוזל מתפזר ומתמצק לסוג של ווייר פריים של מה שאתה הולך לבנות. ואז אתה פשוט בקסם מתחיל למלא את הכל, אז רק שבדקה הראשונה כבר יש שם סוג של צללית של קרקרה. כן, מתחילים להיות העיגולים, הקווים וזה, ופתאום חלק מזה משתנה אפילו ומתחיל להיות עץ, ולא דווקא מתכת. שיר הופך את הכובע שלה וככה מנער את עצמו מולו, הולכת מחוץ לחבל כזה עם הכובע. הופעה קסם. מי שרוצה להופעה להביא כמה מטבעות. הגדולה הזאת עלתה לנו 999 זהב, 95 סילבר, אז אם אתם צופים בזה או עושים משהו אחר בזמן הזה, אז רגנר שעה עובד בחוץ ככה, יותר, לא ממש בונה, אלא יותר מנצח על תזבורת הקסם שקורית שם, ויש לכם קרקרה, איך אתם מושכים אותה? מידנייט. מה זה?
מידנייט, אין לנו זמן, יאללה. יאללה, מידנייט, טיל. מידנייט, טיל, טיל. מידנייט עומדת, קושרת את החבל שלה, להכיר קרם. פיל. פיל. קדימה מידנייט, אנחנו לא רוצים לאחר לפגישה. ואם הוא יכול להיות לבן יותר מגניב. מידנייט הופכת ל... איך קוראים לזה? ממוטה? לא, אני לא יכול ממוטה. ברונוזאור? תן תיאור שלו, יום. פשוט לא תופעה לקרוא לזה. שנייה אחת. תמשיכו, אני אתן לכם את החיה, עוד שנייה. בסוף אתה הופך לפרודקטל, מחזיק את העגלה וזה מאפיץ באוויר. תשמעו, אני בקרון חשבתי על זה. חשבתי שמה שקטן מגניב יהיה, לאבר רוצה שמות אתם רופף, לאבר שמות אתם רופף, שני נושאים נוספים ומידנייט. כן, את זה הבנו שהם מצפים שעוף לשם, אבל אנחנו רוצים להגיע לחנייה בסטייל. You made it complicated. אנחנו נעשה משהו אחר. יואל, אתה עדיין יכול להפוך לאלפנט, זה בסייר שלך. לא, זה שליש, לא זה, שנייה, זה סייר. אבל הוא רוצה להפוך למשהו פנסי. רגע, מה הגבלת סייר שלך עכשיו? יש שלוש, לא? חמש ביסט, שש באופן עקרוני. שש? חמש ביסט, שש אלמנט. פחות הכל אלמנטל. יואל, ברונטו גדול מדי למקום הזה. למרות שאתה יכול להפוך אליו, זה גדול מדי. ג'יינט קרוקודייל, אבל כן טוב. איפה הליזרד? ג'יינט קרוקודייל! מה אתה רוצה? אתה רוצה טאקטרן? לא, הוא רוצה לארג' סאבטרניאן ליזרד. בדיוק. זה סייר. חמש. ג'יינט ליזרד? לארג' סאבטרניאן ליזרד. אגב, שמישהו יוריד את הכסף של הקרקרלת מהפארטי פאנד. כן, לא יוריד את זה. זה שלא יוריד. זה סייר חמש. כן. לארג' סאבטרניאן ליזרד, כן. זה מה שאולי תופך. ווילד שייפ, אתה מון? מון דרואיד. אוקיי. קומבט ווילד שייפ. לא קומבט ווילד שייפ. אבל אני מסתכל. אני לא, מה אתה מסתכל? מון דרואיד זה שליש מהדרגה. איבדנו את אלון? כן, זה שליש. הוא שם את פרינס עלי. מה? הוא שם את השיר של פרינס עלי. מי? איפה? ב-OOC. אני לא יכול להסתכל על זה כרגע. אז תאמין לי. אוקיי. יואל, יש לך אנקילוזאור, אז, ויש לך אמפיביזיבן, איך שלא הוגים את השם הזה. לא, זה לא שצאתי, סרקל פורמס? כן, סרטי גסיס לבל, you can transform into a beast with a challenge rating as high as your druid level divided by 3, rounded down. אז עד 3. עד 3? יש לך אמפימיזן. שזה נחש שהוא כמו ציפור עם ראש של נחש וזנב שהוא עוד נחש. שזה ענק. שזה גוד. האלמנטל הם מאוד ספציפיים. יש לך אנקילוזאור אז. לא? You had to make it complicated, כן. סטייר 3 יוג' 19 כוח, הוא יכול בכיף לדחוף את העגלה, לא משנה כמה נשים עליה. יאללה, ווילד מוס. ווילד מוס? ווילד מוס. I don't think there's a moose. יש ג'יינט אלק, אני לא מוצא מוס. What the hell did you get that? אני כבר... כן, זה מפלצת מיוחדת מ-Icewind Dale, but I'll give you a moose. הלוזאורקס יעשה לנו בעיות. יואל, תבחר כבר משהו, אנחנו רוצים לצאת. יואל, ג'יינט אלק אם אתה רוצה, או אנקילוזאור. וואי, אין לך מוסים ראש, באמת. אני הולך להיות קלנף, זהו. יופי. ריינוסרס. ריינו.
פיין, פיין. אנחנו הולכים להשמיע רעש. אז אני מניח שזה ככה, ריידר מסיים בקרקרה, זה כזה, look what I made for you, ואז ככה מסתכל הצידה, ואני חושב שאולי רואים את אברוס ואבריל גם ככה מסתכלים הצידה, רואים שהחלק החשוב מקדימה חסר, ושיר מסתכל על מידנייט, מידנייט, סוס! ואז מידנייט ניגשת לקדימה. לא, פיל, פיל זה היה. אוקיי, מידנייט, פיל! אז אולי סוס עדיף, ומידנייט ניגשת, כנף, כנף. טוב, אני מניח שזה יספיק, אני אומר רגנר מתחיל לקשור את העגלה, טק טק טק, ואז הוא למעלה, טוב, מוכנים? שיהיה לנו בעיית של פקקים. כן, אני מניח שאנשים יזוזו. צריך לסגור מי שר מה. צריך לסגור מי שר מה. לא, אף אחד לא שר שום דבר. קופי רייטס. אירן, אל תדאג, איך שהוא שר, אף אחד לא יזה. אז השוט הבא זה מידנייט מסתכלת לאחור לבדה שכולם נכנסו, ואז הוא התחילה ללכת כזה, ופחות או יותר כולם מפנים את זה. הטרונסקל אלי המרכזית היא דרך חווה, אין שום בעיה פשוט לעבור בפנים. זהירות, יונף, זהירות. היציאות ורחובות צדדיים קצת יותר צרים, אבל כשמגיע קרנף, אנשים מפנים את הדרך. מה הבעיה בקרנף? ואני חושב שרואים אתכם ככה חוצים איזשהו רחוב, ורואים שני שומרים שעומדים כזה, זה היה, כן, זה היה קרנף. רגע, פשוט מנופף להם לשלום מהקדימה של הכיכרה. רואים ככה את הכיכרה עוברת ומאחוריהם יש ככה רחוב, אנשים הולכים, ואז רואים שני שומרים, זה היה, כן, זה היה כנף. זה חוקי? אני לא בטוח. אנחנו רוצים לבדוק? Hell no. ומסתובבים הולכים. רגנר, שתלמד תלמד. בחיים אתה לא מנופף מהכיכרה. אתה סנוב. זה א' ב' באצילות. סנוב בקרקרה שלך. לא, אתה לא יכול להגיד את זה לפריסט, כאילו. הוא פריסט. הוא הקשר בין האל לספסוף, לאנשים. הקרקרה עוצרת ליד החומה בכניסה לארמון. אני פשוט חושב שזה חברותי לנופף להם. כן. טוב, אני חושב שנגיע דרך האוויר. יש מקום בארמון בטח לכרכרות וכאלה. מי מכוון את מידנייט? כי מידנייט היא לא מקומית, והיא קרנה? כן, מי הנהג? האמת שרגנר גם לא מקומי, אבל הוא פשוט תופס את המשחק. יש לנו רק את אבריל שיכולה לכוון אותה. מידה יחידה. עכשיו לא אותך, אני אכוון. כן. המלכה היא העגלון. לא, לא, רגנר נוהג, אבריל אומרת לו, take a left here, continue straight, big intersection, take a right. יפ! עצור, הפנייה פה מותרת רק מהצד הימני. אני חושב שהם... היינו יכולים לפנות פה, אבל זה מוגבל ל5 טון. אתם שומעים את כל הצומם כאלה, אוקיי. וכן, אתם מגיעים ואומרים שהגעתם לפגישה עם גברת סילברהנד, אז הפנו לכם את הדרך כי מצפים לכם, ויש לכם מקום לחנות את העגלות. יש שטח דרץ, שטח פנימי של החומה גם די רציני. יפה, מכנים ברוורס. ועכשיו מה? כן, הארמון עצמו הוא על הגב החיצוני של החומה, זה די ארמון, חומה, קצת אחרי זה הר, והוא גם, הוא 3-4 קומות. טוב, חייב להגיד שזה היה כיף, אני מעולם לא חשבתי שאני נווט קרנף. כן, הוא לא רק הבית והמקום שלטון של האופן לורד, הוא ה-entire city council, או כל ה-city services. אני לא חושב שניווטת את הקרנף, מידנייט ניווטה בעצמה. אז הבניין זה עצום. כן, אפשר להגיד, אבל אני סימנתי. בכל מקרה זה היה מגניב להעמיד פנים שזה היה. העיקר שאתה נהנה. טוב, אבריל, אני חושב שאת צריכה... אנחנו כולנו נעלה ביחד, אנחנו השיירה מאחורייך. מידנייט הופכת חזרה לחתול? ומטפסת עליך. על מי? על אבריל. אוקיי.
אוקיי, אני לא הייתי ישר שם. זה פחות רציני לה עכשיו, בגלל זה מורידה את הרצפה. אוקיי, טוב. הבה ניכנס, ואנחנו עולים במדרגות כדי להגיע. Like a common peasant. כן. אז בסוף הסצנה הבאה זה רואים מרפסת שטופת שמש די חשופה, חוץ מבמרכז שלה יש גגון שנתמך על ידי כמה עמודים, והוא מכוסה בתריסים וענפים כדי לעשות לצלצל. מתחתיו יש שולחן לא יותר מדי גדול, ואנחנו רואים את השוט מעל השולחן כשאתם נכנסים מתוך הבניין, זאת אומרת יוצאים מהבניין לכיוון המרפסת, ואנחנו שומעים מישהי אומרת בכל יחסית הדין, חשבתי שאמרת שהם יותר משים מזה, שאתם עפים וטלפרטים ו... הם לא ירשו לי לטלפרט, שיש כזה צועקת וכל. בתגובה לזה עונה עוד אישה שאבל נשמעת יותר, עם קול יותר עמוק ויותר סמכותי כזה, אלו לא בדיוק האנשים שאני דיברתי איתם, הם הומלצו על ידי מישהו שאני מכירה. ואז אנחנו עושים כזה זום אאוט, ואנחנו רואים מצד אחד של השולחן, זה עבד? לא, זה לא עבד. אין לו מיני תמונה לרגע. אוי, לא. הוא ראה תמונה? הוא יחד לרגע, לא הספקתי להוריד לגלגל למטה. נראה לי שהוא לא מתראה את התמונה. אז בואו נשלוף את התמונה הגדולה, האיכותית, האמיתית. זאת. ולא התמונה המזויפת. כן. אישה, היא נראית, היא בת אדם. No doubt about it. אבל יש לה משקל של שנים על הפרצוף, למרות שלא רואים, היא לא נראית יותר מאולי 40. השיער שלה כסוף לחלוטין, בצורה שנראית קצת אל-טבעית, וקשור בהמון צמות בסידור מאוד מורכב מאחוריה. היא לובשת גלימות מאוד מרשימות, לבנות. ולבנות מאוד. אבל אתם קולטים, גם אם זה רק הנוכחות שלה, אתם קולטים את הסמכות והכוח שהיא משדרת. לידה יושבת אישה, מעבר לשולחן ממנה, יושבת אישה צעירה יותר, עם גוון אור כהה יותר, גם נראית כמו בת אדם, שיער שחור חלק, באחד הכתפיים, לבושה ב... לא בדיוק סמלת ערב, אבל סמלת יום, אבל מרשימה מאוד, כנראה זה בת אצולה. והראשונה כולם מזהים, כל מי שגר בווטרדיפ יותר מחודש מכיר אותם. ולארל אומרת, שנייה, היא אומרת, אתם רוצים אולי להציג את עצמכם? טוב, אני אתחיל. אני אבריל מלארקין, אני באתי לדבר איתך בעקבות החפץ שלך שנגנב. אתם יכולים להמשיך. אני לא מציגה את מי שאת. אני לא בטוחה בזה תואר. מלכה. The queen under the mountain. זוהי המלכה, אבריל, שושלת מלרקין. אני הוא רגנר, באטל המר. הם לא אומרות כלום, אבל אתה רואה את האישה השנייה כזה מרימה גבה של מלכה, באמת? לא בזיזול, אלא בסקרנות, אבל הבת פנים של סילברהן לא משתנה. אני הוא רגנר, באטל המר, שגריר הזמני של באטל המר בנוגע לקשרים יחסי דיפלומטיים איתכם והשגריר הקבוע של שושלת מלרקין של שבט באטל המר אצל שבט מלרקין, ואני כהן למורדין. אבורוס, קדקידה,
אברוס, שליח של מלכת האורבים, מהשדופל. אני קוצם, והוא כזה מראה כזה את הספר שלו לשנייה ומחזיר. אתה מראה את הספר? לא, ספר אחר. אוקיי. אבל ספר. וואי, שכחתי את סגנה של אבריל, יש לי יותר מדי תארים, אני צריך להגיד. יכול להראות לך. אל תשכח שיר הוסיפה לך 5 נוספים כשפגשנו את סם. זה גם נכון. אתה יודע מה, אירן, אני אראה לה את הספר, את הספר ספר. אני אתחיל לרשום את זה. כשאתה מראה לה את הספר, אז אתה רואה שבאמת גם לרל ככה מסתכלת, מתמקד עליו לרגע, ואז מסתכלת עליך חזרה, זה כזה, אתה חושב שהיא קלטה מה זה. זה מראה שאנחנו רציניים. If we can carry this shit. שיר מתקדמת, כמה כזה גידה, אומרת שלום, אני שיר כואב, אני סוכנת אישית של מלכת האורבים. ואני באתי למישור הזה לאסוף חלקים של ארטיפקט שנאבד כאן. אם תרצי הסבר, אני אסביר לך עליו אחר כך. הוא די נחמד, יש לי 3 חלקים שלו עליי. או, ושבו, אין לי את כל הזמן שבעולם. היא מחפה לכם לשבת? ואז היא מסתכלת מעבר לכתף ופשוט מרימה את היד לאיזשהו משרת שעומד בצד שאולי לא ראיתם עד עכשיו, ותוך כמה דקות פשוט אוכל מתחיל להופיע ולהיות מסודר על השולחן די כל מיני אנשים, ותוך כדי שאתם יושבים וחכים היא אומרת, הבנתי שמקרנו המשותף קיירו שלח אתכם אליי בנושא חשוב שאני אשמח לדעת עליו יותר. למיטב הבנתי, לכולנו פה, והיא מסתכלת, מעבירה מבט לאישה השנייה, יש על דברים חשובים לדבר עליהם. מידנייט נעמדת ליד אבריל והופכת לצורת יומנויד שלה. תהיתי כמה זמן זה ייקח. אני מידנייט, אני פמיליה של מלגות. ואני איתם, בערך. של מדגוס. כן, כן, אני הפמיליה שלו. אני יודעת מי זה מדגוס. היא מסתכלת עלייך במבט כזה של Are you fucking shitting me? Is this a trick? This won't work, רק שתדעי. את רוצה אותי בצורת חתול? את מוזמנת לבדוק מהי ואת המהות שלה, היא תשמח מאוד למידע כזה. אולי אבל במועד אחר שבו לא יהיו עניינים יותר דחופים על הפרק. אני מסתכל על הגמד, מסתכל עליה, כאילו... עם הבינה של מי אני, בגלל זה... אתה לא מבין של מי אני, אז בגלל זה אתה מוריד את זה. היא מבין שאת שואלת אם מעדיפה אותך בצורת חתול, היא רק אומרת, רק תגידי לבוס שלך הפעם הבאה שאת רואה אותו, שהוא חלאת אדם, הטריקים שלו לא יעבדו עליי, לא יעבדו על האנשים שעובדים אצלי, ואם אני אתפוס אותו מתישהו, אני אדאג שהוא יסבול את מעט החיים שישארו לו. אוקיי. פעם הבאה שאני אראה אותו, אני אעביר לו את ההודעה. ומכיוון שאני מניחה שכולכם מכירים אותי, אני אציג את שותפנו פה לשיחה, הגברת אזבל רוזנר. אבל אולי אתם יותר תתנו בה השם השני שהיא אוהבת לקחת, בלק וייפר. ופה אנחנו נעצור. רגע, מה השם של הבחורה? אזבל רוזנר. אני אשלח את זה בצ'אט. רציתי לצוד אותה. נו טוב. ואנחנו ניכנס ונסביר את הכל בפעם הבאה. עוד דברים לסיום?
נופ. נראה לי שרקנו מספיק התחלת פבלים שלמה בארבע שניות. אוקיי, אז בזאת אנחנו נסיים ונרד משידור. תודה רבה למי שצפה. תודה רבה. Stay good. Have fun.